ערב טוב, הזכות שלי להיות כאן, זה לא פעם ראשונה, כבר הייתי פה פעם. ברמת גן, איך השם של המקום הזה? רכסים. רכסים? בית כנסת רכסים? לא, בית כנסת שמואל ששון. דבר נפלא זה להיכנס לאולם מלא בתורה, באים חבר'ה צעירים ללמוד תורה, איזה עונג, נחת רוח. ועוד ביום כזה, סופה כזאת, שזה דבר נדיר, שאלתי אותו את אבישי היום, אתה זוכר כזה יום עם כאלה רוחות? אי פעם, איזה רוחות וגשמים, ברוך השם, אשריכם. אתם יודעים את דברי חז"ל, לפום צערא אגרא, יפה שעה אחת בצער ממאה שלא בצער. יום כזה שאדם מגיע לדרשה או לשיעור קבוע, בתנאים כאלה קשים, שאפילו המטריה לא עוזרת, כן? אז זה נחשב לו כמו מאה, כמו מאה ימים שהוא בא. אדרבה, ביום כזה צריכים עוד יותר מוטיבציה, כי מרוויחים הרבה יותר. פרשת ויגש, יש פסוק שמעורר את חז"ל לומר דברים נוקבים. אחרי כל המהלך של יוסף עם אחיו, שנים רבות חלפו, עוגמת נפש, איסורים, צער נורא, להרבה אנשים. עכשיו הניסיון לא לנקום, לסמוך שהכל מאת השם, שבאמת הכל היה לטובה. סוף סוף כביכול אלה שהחריבו לך את החיים עומדים עכשיו לפניך, קוראים ברך לפניך, ויש לך הזדמנות לקבור אותם חיים ולשלם להם מה שמגיע להם, כביכול, מנקודת נקודת ראות שלו, אחרי שעוללו לו כזה דבר, אומר להם, אני יוסף, העוד אבי חי, ומה הממשך של הפסוק, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. על זה מה חז"ל אומרים? אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. מהפסוק הזה מבינים מה אדם ירגיש בשנייה שיפתח הדין שלו בשמיים. איך שהוא יבין שזה מוחשי, שכל מה שהוא שמע במשך השנים וקרא ולמד, דרשנים, ספרי מוסר, פתאום הכל מוחשי. ואני אומר לכם, מהחיים ראיתי שמה שלומדים ונמצא לך בראש מבחינת הבנה, ידיעה, זה כעין וכאפס לקראת הרגע שאתה רואה את זה במו עיניך. ויש לזה גם ראיה מהתורה, שהקדוש ברוך הוא הרי אמר למשה רבנו, רד כי שיחת עמך. ומשה ירד ועדיין החזיק את הלוחות הכבדים כל הדרך כלפי מטה. רק כשהגיע למטה וראה בעיניים שלו איך הם רוקדים סביב העגל, אז הוא השליך את הלוחות. שואלים החכמים, מה, אתה לא סומך על מילה של השם? אתה צריך לבוא עוד למטה, לסחוב את הלוחות, כדי לראות בעיניים, ורק אז אתה משליך את הלוחות? זה לכאורה פגם. היית צריך כבר לזרוק את הלוחות במקום. איך שהשם אמר לך שהם רוקדים סביב העגל, כי שיחת עמך וכו'. היית צריך במקום להגיד, אם ככה אני לא נותן להם את זה, בום, לשבור. שני הסברים בדבר. אחד, שמשה באמת רצה שהם גם יראו מה הם מפסידים. בואו תראו מה הפסדתם, לוחות מהשם, חרות באצבע האלוקים. והתשובה יותר מוחשית היא, שאדם משתכנע הרבה יותר כשהוא רואה בעיניים הרבה יותר ממה שהוא שומע באוזניים. נקרב את המיקרופון. כן. אז באמת, אחרי שמשה ראה בעיניים מה שכבר השם אמר לו, אז זה השפיע עליו הרבה יותר. דוגמה נוספת, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך לדבר עם פרעה, קח איתך את המטה.
ומשה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תשליך את המטה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא שולח את משה בשליחות להצלת עם ישראל. מבחינה שכלית, ברור לו לחלוטין שהוא יוצא מהבית של פרעה בשלום. זה עכשיו תהליך שהתחיל, עכשיו כבר אמר לו, הגיע הזמן להוציא את בני ישראל. זאת אומרת, אין שום סיכוי שאני נכנס לשם ויוצא עם שריטה. אני עכשיו בשליחות של השם, מלבד הכלל ששלוחי מזמן אינם ניזוקים, אבל פה זה השם כבר אמר לו שעכשיו הוא הולך להוציא את בני ישראל ממצרים. האנשים שחיפשו את נפשך מתו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אין לך יותר מה לפחד. עכשיו אתה יכול ללכת למצרים ומתחילה הגאולה. כשהוא זרק את המקל על הרצפה ונהיה לנחש, מה קרה? וינוס משה מפניו, נכנס ללחץ. ברח, פחד שאולי הוא ימות, איך זה יכול להיות? רואים שהידיעה זה לא מדרגה הכי גבוהה. אפילו שאתה יודע את זה בהבנה, שיש לי עכשיו ביטחון ולא יקרה לי כלום, בהבנה, אף על פי כן, אף על פי כן, המוחשיות זה מדרגה הרבה יותר גבוהה. למשל, אני אתן לכם דוגמה, אם עכשיו אתה עומד מצד של חלון משוריין. אתם מכירים את החלונות המשוריינים? לא יודע אם פה שמים, בבנקים באמריקה שמים חלון משוריין. זאת אומרת, גם אם תירה עליהם, שעוד זה, בצ'יינג' וזה, אי אפשר להגיע אליהם. יש חור קטן, מכניסים ככה את היד, תירה, תפוצצה שלהם, הם מוגנים. אבל אני מבטיח לכם שאם הפקיד יעמוד מהצד של החלון, ואתה מהצד הזה, ותיתן לו ככה מכה על הקיר, בום, ויעשה ככה. אבל בראש הוא מבין שאין שום דרך לגעת בו. אבל המציאות משפיעה על האדם אחרת. אז אומרים חז"ל, כשבן אדם מגיע ליום הדין, מה, הוא לא ידע שיהיה יום הדין? אז מדברים על אדם חרדי פה, בן תורה. הוא חיכה לזה כל החיים, אבל שזה מתחיל, אפילו את שמו הוא לא מסוגל לומר. אומרים לו, מה שמך? בהלם. לא יוצאים לו המילים מהפה. לכן יש את הסגולה הזאת לומר פסוק שמתחיל בשם שלך ומסתיים באות האחרונה של השם שלך, לפני היו לרצון השני. למה? סגולה שבזכות זה לפחות תוכל לומר מה שמך. עד כדי ככה פחד גדול. זה נורא. ואני פעם אמרתי, הוספתי על דברי חז"ל הקדושים ככה מדעתי, שהרי בן אדם בשנייה שזה יקרה, קודם כל, יש כמה סוגי הלם. יש את ההלם הראשוני, עוד לפני יום הדין, לפני שהוא הגיע לשמיים, שרק הנשמה נשלפה מהגוף, לוקח לו מסתם כמה שניות להבין שהוא עכשיו ברגעים האלה הולך למות, והוא לא מוכן לכלום. אין לו צוואה, הוא לא אמר שלום לאישה ולילדים, עכשיו הוא התחשמל, או שפגע בו אוטו, לא יודע, או שבתאונת דרכים, ופתאום, עכשיו הוא נשלף מן הגוף, והוא רואה עכשיו את הגוף שלו זרוק, מפורק על הרצפה, או שקיבל התקף לב, הוא מת, ומנסים להחיות אותו, או כל המצבים האלה שאנחנו מכירים, ועוברים לו מיליארד מחשבות במוח. אני באמצע עסקה, 3 שנים אנחנו בונים בניין, אני עמדתי לקבל את האישורים, עוד לא אמרתי שלום, איזה ילד אחד זרקתי אותו מהבית, מתי אני אספיק לעשות איתו שלום, אני כבר לא אראה אותו יותר. מיליון מחשבות עוברים לבן אדם בראש. אפשר להיות מוכן ליום הפטירה? כמה שבן אדם מתכונן, זה כאין וכאפס למה שהוא יישאר אצלו פתוח באותו רגע. בין בו מבוגר, בין בו צעיר. לכן זה יתרון גדול למי שנפטר תוך כדי איסורים, קיבל איזו מחלה, ויש לו איזו תקופה של שנה איסורים, אז בשנה הזאת הוא סוגר עניינים. עושה מה שצריך, נפרד, ומעכל לאט לאט, מתכונן, ככה שברגע שהוא נפטר אין לו הפתעה. כבר שנה התכונן לרגע הזה, יום יום, דקה דקה, הוא הבין שזה מתקרב, עוד יום ועוד יום, הרופאים אומרים לו 6 חודשים, 4 חודשים, חודשיים, כבר מבין את זה. אני, צערי הרב, כבר דיברתי עם 10 כאלה. הייתי אצל 1-2 לפני שהוא נפטר. פעם אחת, יש לי חבר טוב, טוב, טוב.
פעם אחת הוא אמר לי, אני נמצא פה בבורו פארק, בברוקלין, במיימונידיס, בית חולים, בבורו פארק, אזור של חרדים. מה אתה עושה שם? יכולה לעבר לגור בארץ. היינו גרים ביחד במונצי שנינו. אני עד היום שם והוא כבר עלה לארץ. אני אומר, מה אתה עושה שם? אומר, אמא שלי לא כל כך מרגישה טוב, היא נכנסה לבית חולים. בעזרת השם, עוד יום יומיים היא תצא. אמרתי לו, מה, מסוכן? אני לא. אמרתי לו, תראה איזה יופי, אני כמה בלוקים ממך. נתתי דרשה בברוקלין הלילה, אני עכשיו בא לבקר. באתי, אני יושב איתו, מדברים, מתחבקים, צוחקים. תוך כדי שאנחנו שם במסדרון יושבים, פתאום אני קולט שהחיות שם, איך אומרים, השתנה להם הפרצוף. לא עברו 10 דקות, אמא שלו נפטרה. עוד עשינו לה את כל מה שצריך לעשות לנפטר, וידוי וכל זה, לפני הפטירה. אדם לא יודע שנייה מה יהיה, עוד כמה שניות ונגמר. אז זה מה שאני אומר, אבותיי, האחים קיבלו פה שוק, שוק חייהם. מה? זה שמכרנו אותו לערבים עומד כאן ושולט בכל הכסף בעולם. הלך עלינו. הלך עלינו. מילא היינו מוצאים אותו עכשיו מסכן איזה עבד באיזה בית של גוי, ופתאום התברר שהוא חי. אז היה בושה גדולה, היה כאב לב גדול, אולי רגשות חרדה, אפילו אולי תשובה, אבל לא היה פחד. פחד אישי. מה הוא כבר יעשה לנו המשרת? מה יעשה? יגיש תלונה במשטרה? מה יעשה? ישלח תגובה לבנט? הוא במילא עם חוק. יחסום אותו גם. אז מה יהיה? מה יכול לעשות לנו הנער העברי הזה שנהיה המשרת באיזה מקום במצרים? אבל עכשיו זה סיפור אחר לגמרי. הוא האיש הכי חזק בעולם. לך תסתכסך עם אחד כזה. פרחה נשמתה מרוב פחד. וזה מה שחזל אומרים, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. מה ההבדל בין יום הדין ליום התוכחה? יש מושג כזה דין וחשבון. מה זה דין וחשבון? שאלתם את עצמכם מה זה דין וחשבון? דין, אנחנו מבינים מה זה, משפט. שופטים את הבן אדם על מה שהוא עשה. מה זה חשבון? מה שאכלת ולא עשית, מה שאכלת ולא עשית. למה שזה לא יהיה חלק מהדין? החשבון אתה בסוף שלם ומתגמל. החשבון שמכינים לך, כמו שאתה נכנת לסופר עם העגלה. החשבון, בדיוק כמו שאמרת, זה גודל השכר וגודל העונש. מה עכשיו חייבים לך? קודם כל מרשיעים אותך, זה פסק דין. הורשעת, אשם. עכשיו צריכים להחליט כמה שנים מאסר, זה החשבון. או רוצים לתת לך איזה קידום בתפקיד. אז באים כל מיני עדי אופי להעיד עליך כמה שאתה פועל מסור וטוב ומנהל וישר והגון ומקצועי. אחרי כל החוות דעת, עושים עכשיו חשבון לאיזה תפקיד יקדמו אותך. או לכאן או לכאן, זה החשבון. אז כמו שעשית דברים טובים, צריכים לחשב כמה שכר מגיע לך. על הדברים הרעים מחשבים כמה עונש מגיע לך, כמה שנים בגיהנום ובאיזה מדור ומדור, או כמה שנים בכף הקלע, או באיזה גלגול תחזור, וכמה שנים תחיה, ואם תהיה בחי, בצומח, בדומם, בילד אוטיסט, כל זה צריכים לחשב. מחשבים מיליארדים של דברים, זה לא כמו בית משפט פה, שופט שמאלני ארור, שונא השם, קם עצבני בבוקר, בא לו איזה מזרחי ימני שגם ככה הוא סולד ממנו, הכניס לו 20 שנה. אחרי דקה בא אחד עם אותו מקרה, איזה שמאלני מהאזורים שלהם שם, נתן לו 6 חודשים עבודות שירות. זה לא עובד ככה בשמיים. בשמיים אתה לא נענש לפי צבע העור שלך, או לפי המבטא שלך, או השכלה התיכונית שלך. שטויות הרי. אדם נענש על מה שהוא הרוויח בעצמו ומה שהפסיד בעצמו. הוא אחראי למעשיו. אף אחד לא נענש על העיניים, על צבע העיניים שלו. אף אחד לא נענש אם היה לו שערות ביום המוות, הוא היה קרח. תאר לך שעכשיו אומרים לו, תשמע, אנחנו הולכים לתת לך עונש חמור מאוד. מה השמה? אין לך שערה אחת בראש. אנחנו הולכים להעניש אותך על כל שערה שונה בגיהנום. מה, איזה מין צדק זה? מה, אני אשם בזה שנפלו לי השערות? מה?
מה זה, איזה מין דין זה? הרי זה היה, שופט כזה יהפך לבדיחת השנה. ברור שככה לא דנים בשמיים. דנים אותך על איפה נולדת, דנים אותך על, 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 על הפנים שלך ועל הגובה שלך, מה פתאום? יכולים לדון אותך על דברים שעשית על הגוף שלך. סיגריות, סמים, השמנה יתרה, מלא בתאוות, יותר מדי רדפת אנשים, כל מיני פגם הברית, וזה התיש אותך והזדקנת ונחלשת בעבודת השם. ואין לך כוח ללמוד, והזיכרון שלך חלש, והשיניים שלך נופלות, והשיער נושר לך, כל זה כמו שכתוב בזוהר, מהפגם הידוע. זה כן, על ההשלכות של העבירות שלך גרמו שאתה לא יכול היום לשבת וללמוד. אני היה לי, בתקופה שעוד הייתי מלמד גמרא בישיבה, באו כל מיני בעלי תשובה שחלקם היו בעבר בהודו. אז היה במודה שישראלים נוסעים לגואה. שמעתם גואה? גואל, לא גואה. היו נוסעים לשם. מה יש לישראלים לנסוע לחוף ים? חסר פה חופי ים? למה פה הם לא נזרקים בחוף תל אביב חודשים? או בחוף אשדוד? או חוף בת ים? למה? לא ראיתי אף ישראלי שזרוק 6 חודשים בחוף. מתרחץ שם במקלחות כל היום. למה? שם מסיימים בחינם. מה שפה הוא משיג ביום, שם זה מספיק לו ל6 חודשים. אז הלכו לשם של סמים בחינם, סמים וזנות, למה הלכו לשם? אז הרבה שהיו שם וישנו סמים תקופה ארוכה, שהכנסו לישיבה, אתה רואה שהמוח שלהם שרוף. חסרים להם תאים במוח, נשרפו להם תאים. יש להם קושי עצום להבין סוגיה, להתרכז. אתה רואה את זה ישר הייתי אומר להם, אתה היית בהודו, נכון? אני אומר, כן, איך ידעת? אני אומר, אני רואה המוח שלך, יש לו כיפאון, יש לו קטעים שהוא נתקע, כמו התמונה נתקעת על המסך, שריטה בדיסק, ממשיך, ממשיך. נדפקו קטעים במוח, מה אתה חושב? הסמים האלה יש להם מחיר, שהם לא בראת הגוף מוכן לכזו כמות של סמים. וברגע שאדם, מה זה סמים? זה תרופות כביכול. אדם לוקח תרופות יותר ממה שצריך, זה הורס אותו, ברור. גם אלכוהול יותר מדי הורס את הכבד. גם ויטמין C יותר מדי יהרוס לך את החיים. כל ויטמין. תיקח רק את זה מהיום בוקר ועד הלילה, אתה מת. מה? הגוף מתוכנן לכמות מסוימת מכל דבר ודבר. הוא לא מתוכנן לדברים האלה. גוף מתוכנן לעשן 70 שנה סיגריות ולהשחיר את הריאות? עדיין שלא. זה מביא כל מיני סוגי מחלות וסרטן ובעיות וכל מיני דברים אחרים. בקיצור רבותיי, אז ההלם הוא גדול. בן אדם פתאום אומר, וואו, אני באמצע זה, ואני באמצע זה, ולא הספקתי את זה, ואני עומד לחתן את הילד, וככה, וזה, ו... זה ההלם הראשוני. ההלם הראשוני. אחר כך בא ההלם היותר גדול. עכשיו, חוץ מזה שאתה טרוד בכל מיני בעיות וחובות ועניינים שחייבים לך, והשארת וכו', עכשיו גם מתחילים לצרוח עליך ביום הדין, בא השטן האכזר, זה תובע יותר גרוע ממנדלבליט, כמעט. שמתם לב שהיום בכנסת, מלבד כמה שהם בסדר, כמעט כל הרשעים הכי גדולים הם חובשי כיפה. שונאי התורה ועוקרי התורה הכי גדולים הם חובשי כיפה. שמתם לב? מלבד סמוטריץ' ובן גביר, אולי עוד כמה, אני לא זוכר את כולם כרגע, והחרדים, יש לך את הזה, השר, איך קוראים לו, השר הדתות, הטייס הטיפש הזה, שהחליט שהוא מבין בכשרות פתאום, עוד שלדעתי הוא לא יודע עברית לקרוא גם. אז הוא החליט למוטט את הגיור ואת הדת. מה זה, אתם יודעים מה זה גיור? כשרות, אם אדם יאכל לא כשר, מטמא לו את הדם, מטמא לו את הנפש, יגרום שהוא יהיה רשע. כי אדם שאוכל מאכלות אסורים, קשה לו מאוד לשמור מצוות. והראיה לזה, אצלנו בסמינרים, יש תופעה מדהימה. מדהימה. כל הזמן זה אותו דבר. כל הזמן, במשך 26 שנה אני מעיד על זה. יש סמינר, באים בסמינר חילונים גמורים. עכשיו, יש חילונים ויש חילונים. יש חילונים סובלי דת.
מרים עניין, אבל לא שומרי מצוות. איך אומרים, חיה ותן לחיות. אין לי בעיה שאתה תהיה דתי, שלך לא יהיה בעיה שאני אהיה כמו גוי. אבל אני, אין לי, אני לא צר עיני בך, תשמור שבת, תניח תפילין, מכבד אותך. יש כאלה. הם הולכים ומתמעטים בהשפעת ההרס של התשקורת הנאצית פה במדינה, אז הם הולכים ומתמעטים, לצערנו הרב. פעם הרוב היה כאלה, היום הם כבר מיעוט. ויש את אלה שהם אלרגים לדתיים. כמה שהבן אדם יותר דתי, הם יותר שונאים אותו, עוד לפני שפתח את הפה. דוגמה, אם הם עובדים בסחירות רכב, נכנס לך עם זקן וכובע שחור, ופאות וציציות בחוץ, מיד קופץ בתוכם כאיזו שנאה אנטישמית, יבואו 10 אנשים אחריו, ייכנסו למשרד, לכולם הם יגידו בו, והוא ימשיך לעמוד שם כמו כלב 20 דקות. לא מתייחסים אליו. וגם אם הוא אומר, רגע, אני הייתי פה קודם, אז בכלל הם מתעצבנים. מה, אתה עוד מעיז לפתוח את הפה? אני מתאר לעצמכם שאתם כבר רואים את הדברים האלה פה ושם. יש את אלה. עכשיו, איך אחד כזה מגיע לסמינר? אשתו הביאה אותו בכוח. אשתו היא לא כזו רעה. היא דווקא רוצה להתחזק, אבל הוא ככה, הוא לא רוצה. עכשיו, אחד כזה מגיע לסמינר, הוא כבר בא בגישה אנטית. אז ודאי הוא לא נכנס לדרשות, זה ברור. מה הוא עושה? או שהוא עומד בחוץ מעשן, או שיושב בלובי של המלון עם הלפטופ שלו, או עם הטלפון, ואם הוא כבר נכנס, נכנס לדקה שתיים מסקרנות לראות מה מדובר, ויוצא, נכנס. זאת אומרת, הסמינר על אחד כזה לא אמור בכלל להשפיע לטובה, כי הוא לא נכנס, נכון? אז ביום הראשון, בכמה דקות שהוא כן נכנס, הוא זורק איזה עקיצה לדרשן, מנסה ככה לנגח, עזוב, אתם ככה, אתם חשוכים, תתקדמו, איראן, כן, כל מיני בלבולי סרק. איך אומרים, יעני, למה הוא נכנס? שאשתו תשתוק. מה את רוצה? הסכמתי לבוא איתך לסמינר. כן, ממש לבוא. ביום השני הוא קצת מתמתן, פחות ארסי. ביום השלישי, הוא שם ציצית ורוקד עם הרבנים. אני ראיתי את זה עשרות פעמים בנגד עיניי, עשרות רבות של פעמים. עכשיו השאלה היא כזאת, זה שנכנס ושמע דרשנים נפלאים, שומע עכשיו שעתיים דרשה מהרב זמיר כהן ועוד הרב קבס, עוד כל מיני דרשנים טובים ומחזקים וכו'. אז מובן למה הוא השתנה. 3 ימים של מרתון דרשות טובות, פתאום מבין שכל החיים שלו זה בלוף וחושך. הוא אומר, בונה, אני באמת לא הייתי מודע לכלום. עכשיו אני מבין מה זה יהדות. טוב. אז זה ברור שאחד כזה, יש סיכוי שהוא יתחזק, וישתנה תוך כדי הסמינר כבר, אחרי 3 ימים. אבל אחד שלא נכנס, ובא אנטי, ועמד בחוץ, וישב בלובי, איך הוא יתחזק? התשובה, רבותיי, הוא כל החיים שלו אוכל טרפות, בשר פיגולים, בשר חמורים מעזה, בשר גמלים מעזה, מרפיח, זה מה שהוא אוכל פה, באטליזם פה. ודגים לא כשרים, ושרימפסים, וחזיר, ותולעים בלי סוף, כל הלטר חסה, כמו 1,000 סטייקים חזיר, מרוב התולעים הקטנות, הירוקות האלה שזוחלים, תראה אותם זכורית מגדולת, תיבעל, תשים עלה של חסה מהירקן פה, על סדין לבן, תחזור אחרי 3 שעות. תסתכל כמה נקודות ירוקות יש מסביב, על הסדין, קטנות, כל שרואים אותן. אבל עכשיו רואים כי הם ירדו על סדין לבן, שהם על החסה לא רואים כלום. אז כל אחת מהן זה 5 להבים מהתורה. ואם זה הברחשים הקטנים האלה שנכנסים בנעלים ונדבקים, אחרי שהם נחנקו בפנים ונמחו, אז זה עוד לב, כי גם הוא אף, שרץ העוף. אז בקיצור, כמו 6 מנות חזיר. אחד קטנצ'י כזה שנכנס. עכשיו יש לך כאלה הרבה בעלי אחד. תוסיף עכשיו סלט, איך אומרים? סיזר סלט. איך אומרים את זה בעברית? קיסר. ככה אותו דבר, קיסר. סלט קיסר, ככה טעים עם הרוטב, החרדל הזה וזה. 5,000 מנות חזיר. ובסוף הוא אומר, מה רק איתך? אני מסורתי. אני לא נוגע בבשר לא כשר וזה, אבל אתה בחנות. במסבדיין למסעדה אכלת עכשיו 5,000 מנות חזיר. אבל הם לא מודעים.
זה מטמטם אותם, התורה אומרת, ונתמתם בהם, חז"ל אומרים, אל תקרא נתמתם, אלא נתמתם. זה מטמטם את הבן אדם. מה זה מטמטם? אם הוא פרופסור למתמטיקה, הוא יישאר חריף במתמטיקה, גם הוא יאכל בשר כלבים ועכברים. לא חסר סינים גאונים במתמטיקה או יפנים. זה לא מטמטם אותך מבחינה חומרית. אם אתה איש עסקים, אתה יכול להישאר ממולח. ואם אתה מתמטיקאי או פיזיקאי או היסטוריון, הכל יישאר אצלך אותו דבר מבחינת חוכמה. אבל כשזה מגיע לרוחניות, צריך שכל מיוחד לרוחניות וטהור. וזה אין לך בגלל שהדלק שמקיים את הנשמה שלך הוא דלק טמא. ולכן כל דבר שהשם אוהב, אתה שונא. וכל מה שהשם שונא, אתה אוהב. ואתם רואים את השמאלנים האלה, הם כל היום אוכלים שרצים ושקצים, כל דבר שהשם אוהב הם מיד נדלקים משנאה תאומית. שמירת שבת נדלקים, איסורי משכבי זכר נדלקים. כל דבר שהשם שונא הם אוהבים, מוסרים על זה נפש. כל דבר שהשם אוהב הם שונאים, נלחמים, מלכלכים, כופים את דעתם, סותמים פיות. אז אחד כזה, איך יכול להשתנות? התשובה פשוט מאוד. עד עכשיו אכל רק טרפות, הוא מגיע עכשיו 3 ימים למלון, לסמינר, אוכל בשר מעודר, דגים מעודרים, כל העלים שטופים ונקיים בלי אף תולעת. אז ביום הראשון, הדם התמה, הגוף מתחיל לייצר קצת דם טהור. אז בינתיים זה עוד מעורב. חצי תמה, חצי טהור. אז התמה עדיין הורס. ביום השני, כבר כמעט לא נשאר תמה. כבר רוב האדם החדש שנוצר, מהאוכל החדש, מה2-3 סעודות האחרונות, זה מייצר כבר דם חדש, טהור. ביום השלישי כבר הלך לגמרי הדם הטמא. לא נשאר ממנו כלום. רק דם טהור נכנס לו לנשמה. הוא נפתח לו הלב, הנשמה נפתחת לו לסונא תורה הזה. פלא פלאים, פתאום הוא בא, פתאום כבר לא סולד מהרבנים, בוא נשמע על זה. דווקא לא רע פה, אתם אחלה אנשים, לא ידעתי. שמעתי שהשמאלני, הגיטריסט הזה פה, שהיה אחד מהשמאלנים, שונאי הדת הכי גדולים. גפן? כן, גפן. שמעתי שהוא התחיל להראות סימנים, עכשיו מתחיל להיות חבדניק. אז אמרתי לעצמי, איך זה ייתכן כזה דבר? הרי אלה אוכלים לבלות ושרצות מהבוקר עד הלילה, השרצים. אז מה אני התברר לי? שהוא התחיל ללכת לאיזה מקום בבני ברק לקנות שם אוכל. מקום חרדי. שיש שם כל החסידים מתקבצים, אוכלים שם צ'ולן וזה. אמרתי לעצמי, עכשיו אני מבין. הוא הלך, אכל שם יום חמישי, אכל גם את מה שהוא הזמין, יום שישי ושבת. יומיים שלושה נכנס לו דם טהור לגוף. אז כבר הוא שמע עכשיו דברי תורה, הוא כבר לא אלרגי. הוא אומר, וואה, הם צודקים אלה. זה לא נורא כמו שחשבתי. אחר כך הוא חוזר לטמא, עוד פעם מתנדנד, עוד פעם הולך למקום הזה בבני ברק, עוד פעם אוכל. לאט לאט נכנס לו אינפורמציה שחודרת את הפילטר עם השמאלנים שלו. ככה זה עובד, רבותיי. אני אומר לכם, זה דבר מדהים. אז זה רוצה להרוס את הכשרות. כשרות זה לא רק העבירה עצמה, זה ההשלכות שלהם נוראיות. כולם פה יהיו אטומי, ערלי לבב, אטומים. לא יישאר לך אחד צדיק בארץ אם ככה הם יעשו. יבלבלו את כולם עם הכשרויות, אף אחד לא ידע מה לאכול. יסבך מאוד את החיים. אנשים יצטרכו לשחוט בעצמם. אנשים יצטרכו בעצמם לתפוס את הדגים. הם לא ידעו מה מביאים לך, איפה זה היה, באיזה סכינים חתכו כלום. יהיה בעיה גדולה. זה מה שהוא מנסה הדתילוני הזה לעשות. ודבר שני, שימו לב מה הוא רוצה לעשות, לערער את מערך הגיור. מה זה גיור? אם אתה עושה גיור אמיתי, אורתודוקסי, לפי ההלכה, עם כל החומרות הראויות. היצא מתחת ידך גוי שהפך ליהודי כשר. אז הוא יהודי עד רבה, כתוב 36 פעם בתורה, לאהוב אותם, לכבד אותם, לא לרמות אותם, את הגרים. כן, יש אהבה מיוחדת לגרים אצל השם. הבעיה היא שאם עושים גיור מפוקפק, כמו שזה מציע להקל בגיורים, מה יקרה? אנשים יקבלו תעודה של יהודי, כביכול יתגיירו בבית דין אורתודוקסי, ובפועל הם 100% גויים.
הם לא שומרים מצוות, יש להם בעיות בהשקפה, הם בעיות באמונה, הם לא מאמינים בשלושה עשר עיקרים של התורה. חלק מהם גם אנטישמים, שבאו מזרע עמלק מחבר העמים, שכל הסיבה שהם רוצים להתגייר זה בגלל שהתאהבו באיזה מישהי או מישהו, וזה בכלל לא בשביל לדעת, והם ילכו לגיור מקל, שנחשב אורתודוקסי, כי הם יודעים שרפורמי זה כלום. רפורמים גם כלבים יגיירו. אין להם שום בעיה, אם בעל הכלב ישלוף צ'ק, מה אתם צוחקים? זה לא הגזמה מה שאני אמרתי לכם. זה לא בדיחה. מיליון אחוז, תבוא לרפורמי באמריקה, אני אתן לך $10,000, תגייר את הכלב שלי. No problem. Why not? It's a nice dog. He can be a great Jew. אתם לא מאמינים לי? תשימו ביוטיוב ברק מצווה. לא בר מצווה, ברק. אתם יודעים מה זה ברק? לנבוח, נביחה. ברק. הם עשו את השם במקום בר מצווה, ברק מצווה. קנו תפילין ב-$2,000 אז, היום התפילין האלה שוות 4. תפילין מהודרות, תפילין אשכנזיות, זה יותר יקר מספרדי. באיזה 30-40% יותר. אז אלה רפורמים, כמעט כולם אשכנזים. כמעט כולם, לפחות 98% מהם אשכנזים. אף אחד מהם כמעט לא ספרדי, כי אין עצמת ספרדים רפורמים. במרוקו לא היה רפורמים, בעיראק לא היה רפורמים, בפרס לא היה רפורמים, בתימן לא היה לעולם מחלל שבת, בסוריה איפה היה רפורמים. רפורמים זה הכל מאירופה ומארצות הברית. אז הם מביאים, מזמינים, what are you? I'm אשכנזי. אז מביאים להם תפילין שהם גם ככה כבר 40% יותר יקר, ואלה יש להם טונות של כסף, והם קנו לכלב שלהם תפילין, הלוואי על הבר מצווה של הילד שלכם כאלה תפילין. שומעים? ושמים לכלב תפילין על הראש וכולם מסביבו, happy birthday, בר מצווה. את אלה הם רוצים להביא פה לכותל, את הליצנים האלה. איפה הגענו? זה עולם של מטומטמים. זה המציאות. אז שמתם לב שבכנסת הרשעים והבוגדים הכי גדולים זה החובשי כיפות הקטנות האלה? זה לא יאומן כי סופר. זה אלה המתייוונים שדובר עליהם בחנוכה. ככה היה אז, רק לא כאלה גרועים. המתייוונים של אז, הם רעדו מהיוונים. שמע, היוונים זה אימפריה שכבשה את כל העולם, הם פלשו פה לארץ. מסתובבים פה חיילים יוונים, פחד מוות. אז הרבה אנשים התייבנו מהפחד, לא מהרצון. התחילו להיות גויים, כדי שיעזבו אותם, שלא ישחטו אותם, שלא יוציאו אותם להורג. אבל מי על בנט איים שיתלה אותו? מי איים על הכהנא הזה שיתלה אותו, שהוא נהיה ככה יווני? היה פעם אחד יותר גרוע מהם, אברהם בורג, שמעתם עליו? מח שמו ושם זכרו. שמעתי גם שהוא כבר התנצר מאז. ככה שמעתי. הוא נהיה חברותה של מתי כספי. שניהם נוצרים גאים. איזה ערב רב יושב בתוכנו. דרך אגב, כל מה שאתם רואים לנגד עיניכם כתוב מילה במילה בזוהר ובגמרא. בגמרא זה הדברי חז"ל הידועים במסכת סוטה של בעקבתא דמשיחא, בסוף הימים, כן, מה זה עקבתא? הכיף, נכון? זה הסוף של הגוף. אז בימי הסוף, לקראת ביאת משיח, יקרו כל מיני דברים בארץ. וכשהם כתבו את זה, זה לא היה שום סיכוי שאחד מהדברים האלה יכול לקרות. אף פעם לא היה כזה דבר שבן אדם ימרות באבא שלו בזמן חז"ל. חוץ מזה שאבשלום מרד בדוד, אבל זה בגלל יפת תואר. זה כבר התורה אמרה, שמי שילך עם גויה בגלל שהיא יפה ויש לו תאווה מינית אליה וכו', לא בשביל קדושה. הסופו שהילדים שלה יוולדו לו מהגיורת הזאת, כן? ישתו לו את הדם. לכן מיד אחרי זה בתורה מופיעה פרשת בן סורר ומורה. למה זה מתחבר לאישה סוטה? כיוון שזה התוצאות. הרבה פעמים אנחנו רואים בחיים שבן אדם כביכול עשה דבר שהוא לא עבירה באופן רשמי, אבל איך אומרים בארץ? כשר אבל מסריח. אתם מכירים את זה? כשר אבל מסריח. מה זה כשר אבל מסריח? כמו שדוד ראה את בת שבע, שהיא הזיווג האמיתי שלו, איך היא הלכה עם אוריה החיתי?
בגלל שדוד יצא לקרב עם גוליאט, אז אחרי שהם הסכימו עם הפלישתים, במקום שתהיה מלחמה וימותו אלפים, אז אנחנו ניקח את החזק ביותר שלנו, ואתם תביאו את החזק שלכם, יהיה דו-קרב. מי שינצח, נחשב שהעם שלו ניצח את המלחמה. העם השני ישלם להם ניסים ויחנה. זה היה הסכם. הם הביאו את ההר אדם הזה. אם הוא היה הולך ל-NBA, הגוליאט הזה, הוא היה מטביע עם הציפורניים של הרגליים. מרים את הרגל ובום, שובר גם את הסל על הדרך. ענק היה ככה, מחרף מערכות ישראל, במילים אחרות, מגדף את הקדוש ברוך הוא, לעיני כולם, בלי בושה. קשה למצוא גויים כאלה. אני אומר לכם, אני לא מכיר, לעולם לא נפגשתי בגוי באמריקה או בקרב הערבים שחיים שם, שמעיז ויעיז לגדף את הקדוש ברוך הוא. אפילו החילונים הכי גדולים. תבוא לו, היי, קריס, I have an assignment for you. בוא, אני, יש לי בשבילך משימה. מה? אני אתן לך עכשיו $100, תקלל את בורא עולם. מה, you crazy man? הוא לא יסכים בחיים. אין כזה דבר. בוא, תבוא לשמאלנים, אחי, אני עוד אשלם לך על זה. מה אתה מביא לי כסף? בחינם. עזוב, עזוב, אל תביא לי נייר. אני, יש לי רפרטואר משל עצמי. ערב רב אלה. זה לא אנשים רגילים אלה. בקיצור, אז החכמים כתבו שם דברים שאף אחד לא חלם שיכול להיות. והכל קורה עכשיו. היוקר יאמיר. איך הכל נהיה יקר. איך הכל נהיה יקר. אתם יודעים, עכשיו אני צריך לקנות פנס לאוטו שלי באמריקה. זה לא אוטו מפואר, זה יונדאי. בארץ אולי מחשיבים אותו כאוטו טוב. באמריקה זה אוטו פשוט בינוני ומט. רק הפנס, מי יודע כמה עולה. באמריקה, פה זה כפול. אתם יודעים, פה הכל כפול. חלקי המכוניות, המכוניות עצמם עולה כפול. כמה באמריקה עולה פנס קדמי של היונדאי, סונטה? כמה? $600. $1,600. דבר עם אחמד, יביא לך מפה, תיקח, אני מפה. אין לו, יש לו 2022, חדש. יש לך אוטו, אני מתאג. אוטו, יביאו את הפנס. אתה אומר, מנורד קוריאה הם כבר יביאו. אם אין בסאוט קוריאה, יביאו מנורד קוריאה. ואתה גם שים לב, אתה יש לך רוח הקודש, אתה כבר הבנת לאן אני הולך. הבעיה גם שאין גם את הפנס. אין עכשיו כל העולם, כל המחליות, כל האוניות תקועות בלב ים. מי יודע למה? למה סחורות בכל העולם, מיליארדים של דולרים על כל אונייה, תקוע כבר 6 חודשים, עומדים בלב ים? האונייה עומדת. היא לא מגיעה לנמל. תעשוק את האנשים. למה זה אבל? שמיטה. מי יודע? זה הנבואה הזאת. מי יודע? אם את הביקוש. יש שתי דרכים לענות על השאלה שלי. בדרך הטבע ובדרך התורה. במה מהם להתחיל? במה מהם להתחיל? כל דבר שקורה בעולם יש לו שורש רוחני. זה אתם מבינים, נכון? מה השורש הרוחני? חזק וברוך. מה השורש הרוחני שכתוב בגמרא לפני, באחרית הימים, היוקר יאמיר. איך יאמיר? פתאום הכל קפץ פי 4, פי 5, פי 7. יש לי ידיד פה שהוא עבר פה, הוא היה, הוא הביא אותי לסין, לגואנג'ו. עשיתי שם שבתון, מאות אנשים, משהו מדהים היה שם. הוא היה יבואן שמייבא מסין לארצות הברית ולארץ ולכל מיני מקומות. הוא החליט שכבר עדיף לו להיות בסין, לראות שם את הכל. גר שם, קהילה יהודית קטנה וזה. עכשיו התחילה קורונה, שאל אותי, מה אני אעשה עכשיו? תראה פה בסין, הרי בסין הכל התחיל. עוד מעט סגרו פה את כל המדינה, אני לא יודע אם אני אוכל לצאת מפה, אמרתי לו, מהר תברח משם. קח את המשפחה ותברח. לאן אני אלך? יש לך שותף במקסיקו, תיסע לשם. מזוודות, הוא חי שם איזה חודשיים, במקסיקו, בזמן שכל העולם התחיל להיסגר וזה. אחרי זה הוא הבין, אמרתי לו, שמע, אין טעם, השם הוציא אותך משם, מה תחזור לשם? אין ישיבות לילדים, אתה כזה בן אדם צדיק, מה תגדל ילדים בסין? מה לעשות? תלך לארץ, בא לארץ. הכניס את הילדים פה לישיבות, היה לו ניסים ניסים, כי קשה להתקבל לישיבות, במיוחד שמישהו שבא מסין וזה, מאוד קשה, היה לו ניסים משמיים פה. בקיצור, הוא אמר לי לפני שבועיים, דיבר איתי, אומר לי, אתה לא מבין, אני כבר לא עובד. אני אומר לו, למה? הוא אומר לי, קונטיינר שהיה עולה לי $1,000 לשיפינג, משלוח, אתה יודע כמה עולה? $17,000.
אין כבר טעם להביא, אין כבר טעם לעבוד. מאלף קפץ ל-17,000, דברים שלא נראו כמותם. זה כל התחומים, לא רק בשיפינג, הכל נהיה ככה, תפילין, אתם יודעים איזה יקר נהיה תפילין? אני שמביא הרבה זוגות תפילין בשנה לאמריקה, פרשיות שהיו עולות 500-600 דולר, היום 1,500 דולר נהיה, פי שלוש. הכל נהיה פי שלוש, הבתים... הרב מנצור, זה 300. לא אשכנזי. אשכנזי זה מאוד יקר. באשכנזי גם אין פשרות. אתם יודעים, אני אשאל אתכם שאלה, מי יודע למה תפילין ומזוזות ספרדי זה בסביבות 30-40 אחוז יותר זול מאשכנזי? מה, הידיים של האשכנזים הם יותר קדושות? מה הסיבה? חס ושלום, אל תגיד כזה דבר אפילו בצחוק. יש שתי תשובות בדבר. תשובה ראשונה, כתיבה של הכתב הזה של האשכנזים, בית יוסף, הוא לוקח יותר זמן. צריכים למלא את האותיות, זה לוקח לסופרים יותר זמן. וממילא הם רוצים יותר כסף. אבל יש סיבה עוד יותר אמיתית מזה. מה היא? הסופרים האשכנזים הם כולם חרדים מלידה מדורי דורות. הוא ואבא שלו וסבא שלו, אם הם סאטמר, אז הוא סאטמר, אבא שלו לימד אותו וסבא שלו היה סופר, עוד באירופה וזה. אצל הספרדים כמעט כל הסופרים בעולם הם בעלי תשובה. זה היה ספר נשים, זה היה נהג מונית, זה היה עובד בחוף הים בכיסאות וזה. עכשיו כשהם באו ונהיו... כל הבעלי תשובה כמעט הם ספרדים בעולם, כמעט כולם. אז עכשיו מה יעשו כל אלה? זה ספר נשים, הוא לא יכול לעבוד במספרה. אז מה עכשיו? הוא מחפש פרנסה, אמרו לו, לך תלמד ספרות. אז יש לו יד טובה, התחיל ללמוד, הוציא תעודה, נהיה סופר. אז הוא רק מחפש להתקיים, אין לו עכשיו, אז הוא, יש כל כך הרבה תחרות, כל כך הרבה סופרים ספרדים בעלי תשובה יש, אז כל אחד מוריד קצת, רוצה שיקנו ממנו. רוצה שיקנו ממנו, רוצה שיקנו ממנו, אז המחירים יורדים, זה 30-40 אחוז. אבל אצל אשכנזים אין תחרות. תקנה ממני, תקנה ממנו, כל הסופרים, אף אחד פה לא בעל תשובה, אנחנו כבר סופרים. אז לכן המחיר עומד בשלו ואף פעם לא יורד. ככה זה, כמו כל דבר בחיים, היצע וביקוש. חוץ מזה גם, אשכנזים מאוד מאוד מהדרים בסתם. הם לא קונים סתם, הם רוצים, אפילו עניים שבהם מוכנים לשלם באמריקה 6-7 אלף דולר הזוג תפילין לבר מצווה של הילד. זה לזכותם יאמר. אז בקיצור זה שומר את השוק גבוה. נחזור לעניין. אז חז"ל אמרו לך כמה דברים שיקרו באחרית הימים. אחד מהם זה שפני הדור יהיה כפני הכלב. למה בחרו כלב? למה לא עכבר? למה לא חזיר? למה לא חמור? הרי גם זה מעליב, אם היו אומרים פני הדור כפני החמור, זה גם כן אילבון. הם יגידו פני הדור כפני הסוס, גם זה אילבון. פני הדור כפני הנחש, גם זה אילבון. פני הדור כפני החזיר, כפני האכבר, כפני, לא יודע, חסר חיות ובהמות שאם תקרא לבן אדם בשם הזה הוא יעלב? לא חסר, אז למה בחרו דווקא כלב? אתם יודעים, חז"ל, לעולם אין אצלם דבר שלא חשבו עליו מכל הזוויות וסיכמו את כל הסוגיה האטומה. אין כזה דבר. אין בחז"ל איזה מה, או נעלם מעיניהם, הם לא שמו לב לזה, אין כזה דבר. ניתחו כל דבר, אם החליטו כלב, יש בזה עומק. מה העומק? פס פנים. לא, לא, זה כלב רץ, עומד, הבעל הבית צריך להגיד לו ימין, השמאלה. לעשות, נגיד לו מה לעשות. היחידי שאתה לא עושה לו כלום, הוא בא אליך. כל החיות, תביא עכשיו לספארי, תלך לספארי, יש גדר. יש שם טייגר, אריה, 2 מטר מהגדר. תעשה לו, זרוק לו דברים, הכל, אבנים, לא יודע מה, זרוק עליו בוטנים. הוא בעולם שלו. הוא בכלל לא מסתכל עליך אפילו. אתה עושה לו ככה לחלון, בניו יורק יש חלון עבה כזה. בום, בום, הוא עומד לך 10 סנטימטר מהיד שלך, מעבר לזכוכית. אתה עושה לו ככה, בום, בום, הוא אפילו לא זז. לא מזיז את הראש, לא נבעל, כלום. עכשיו, אם אתה בא ויש שם כלב, לא עשית כלום, אתה רק עובר. בווילה יש איזה כלב עכשיו, אתה הולך במדרכה.
פתאום אתה שומע, קופץ על הגדר, רוצה לרצח אותך, רץ ימינה, שמאלה, אתה הולך, עשית פרסה, הוא מסתובב חזרה, רץ אחריך. זה מה שחזל אמרו, לפני שהמשיח יבוא, אנשים יהיו כלבים, בהתנהגות שלהם. בן אדם אמר איזה משהו לא במקום, רוצים לשחוט אותו. כל דבר, זה לא רק אצל החילונים, אצל החרדים, באבו אבו גם זה קיים. אתה הלכת פעם לבית כנסת תימני, מי שנהיה בעל קורא בבית כנסת תימני, צריכים לתת לו תוספת סיכון. רק בטעות הוא קרא איזה מילה, מלעיל במקום מלרע או משהו כזה, לא מדבר עכשיו טעויות, בכלל הוא לא קרא את המילה נכון, זה בכלל סקילה. עכשיו מדברים שהוא אמר, במקום ואהבת את השם אלוקיך, הוא אמר ואהבת. וואו! דרך אגב, מישהו פעם אמר את זה לשבח. אומר לי, אתה דורש את זה לגנאי. למה? את רואה את זה לשבח. אמרת לו, אני שיבחתי את התימנים יותר מכל אדם בעולם, אז הם לא יכולים לחשוד בי שאני נגוע. אני כל הזמן הרי צועק בכל העולם, העדה היחידה שלא היה שם מעולם מחלל שבת זה בתימן. עד לרגע זה אף פעם לא היה אחד מחלל שבת על אדמת תימן 2600 שנה. אלא הם אנשים פשוטים, ענבים, אוהבי השם, קדושים, צנועים, ילדה בת שלוש, כיסוי ראש, הכל הלך על פי המורי, לא ידעו בחיים שלהם מה זה אוניברסיטה, מה זה בית משפט חילוני של גויים, לא היה כזה דבר. לא היה שם הרבה אפשריות להיות פושע חילוני נגד הדת, לא היה כזה דבר. בגלל זה דרך אגב, אתרוג תימני זה היחיד שהוא ודאי אתרוג. כל השאר זה בדיל ויעבור. אני כל מוצאי סוכות, אומר לאנשים תביאו את האתרוגים שלכם, פותח להם את זה אחד אחד, יותר מחצי מהם לימונים, מורכבים עם לימון, יותר מחצי. עכשיו הייתי בסוכות האחרון בלוס אנג'לס, אמרתי להם תביאו, תביאו, זה שילם 150 דולר, זה 200 דולר, זה 100 דולר, תביאו, תביאו, פתחנו, לימון, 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 לימון. מה היה? האתרוגים התימנים כולם היו כמובן אתרוגים, המרוקאים רובם גם כן אתרוגים, לא כולם אבל, והשאר בעיות רציניות מאוד, והם באים עם כשרויות ותעודות ומוחזק, מפרדס מיוחד, אין מה לעשות. אז למה של התימנים נשאר אתרוגים תמיד? כי הם לא היו יודעים איך להרכיב גרעינים של אתרוג עם גרעינים של לימון, ולשתול את זה באדמה, זה כל הסיבה. החקלאים שם בזה היו פרימיטיביים, לא הלכו לשיעורי מדע וככה ונרקי ונעשה. היה, אף אחד לא הלך שם לאוניברסיטה, זה מה שהציל אותם דרך אגב. כל מקום שהייתה אקדמיה, כולם נהיו רשעים. כמעט ואין בן אדם היום בעולם שהוא בוגר אוניברסיטה שיזכה להיכנס לגן עדן, כמעט אין אחד כזה. כל מי שהיה באוניברסיטה שהכרתי אותו במשך שנים, כמעט כולם כופרים. עם הסקנים שלהם ועם... אתה תראה איזה דברים יוצא להם מהפה, תשתגע. זה לא נתפס בשכל, יש לך דרשנים ביוטיוב, אם תשמע מה הם מדברים, יותר גרוע מהשמאלנים פה בכנסת הם. אין להם בעיה עם משכבי זכר, אין להם בעיה שיתחתן גבר עם גבר, אין להם בעיה בכלום. אין בעיה בחילולי שבת, הכל אצלם מקובל. משבחים רשעים. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. יש אישה מאוד מאוד טמאה, מגדולת מחטיאות הרבים שהיו ב-50 שנה האחרונות, בכל העולם. מה, מי היא? שולמית אלוני. אני מדבר בעולם. אלה זה בארץ. שולמית אלוני, מיכאלי, שם רשעים ירקה, ואלה עושים נזק בעיקר פה בארץ. אני מדבר, זאת עשתה בכל העולם. לא, יהודיה אני מדבר. טוב, ברוך השם, אתם לא יודעים מי זאת. קוראים לה דוקטור רות. שם רשעים ירכב, אפר לפיה. אין אדם שגרם נזק לנשמות ולקדושה ולברית של אנשים כמו שהטמאה הזאת עשתה. כן, כן, כן. הקטנה הזאת היא שמעודדת ניאוף ובגידות ושאנשים יחליפו ביניהם בני זוג. הטמאה הכי גדולה בעולם שמכרה מיליוני ספרים ושטפה לאנשים את המוח בזימה ובניאוף.
אם עכשיו יבוא רב אורתודוקסי פה בארץ, רב אורתודוקסי, שגם עושה גיורים, ועוד מדינת ישראל מכירה בגיורים שלו, לא מובן איך, ויזמין אותה לבית הכנסת, שהבית כנסת מלא באיזה 200-300 איש, ויושיב אותה פה ליד אהרון הקודש על הכיסא, ושעה וחצי התחנף אליה בצורה כזאת שבא לך לשחוט אותו. אתה כבר בא לך, כבר עזוב להקיא, אתה רוצה למרות לו את הראש לנבל הזה. שומעים? איך הוא מתחנף אליה? תראה את זה, אתה תשתגע. אחד אפרם קוראים לו, בבוקה רטון בפלורידה, גולדברג. אם אתה תראה כזה דבר, מה אתה אומר? מה ידעתך על כזה בן אדם? אתה יכול לקרוא לאחד כזה אורתודוקס? זה גם בושה אפילו לרפורמים אחד כזה. הוא קורא לעצמו, והרבנות הראשית פה מכירה בגיורים שלו, אדוני, מכירה בהם. לא רק זה, יש דבר יותר גרוע מזה שהוא עשה. לא יודע, בעצם אני לא בטוח שזה יותר גרוע. אבל גם כן גרוע מאוד. הוא מזמין את הכנסת שלו מיסיונר נוצרי, נאצי! נאצי! מעריץ של היטלר, יימח שמו. תראו, הוא מדבר ביוטיוב. צריכים להתפלל על הנשמה של היטלר, הוא אומר. ושמעו טוב, אומרים לו, מה אתה מזמין מיסיונר נוצרי לבית כנסת אורתודוקסי? מה הוא אומר? It's only motivational speaker. דרשן שמעורר את המוטיבציה. למה? מעורר את המוטיבציה להתנצר. במה הוא מעורר את המוטיבציה? יש משהו שהוא יגיד חיובי שאין אצלנו בתורה? צריכים אותו? מה, כל רב מתחיל, כל אברך יודע יותר טוב ממנו פי מיליון, מה כדאי, מה לא. מה אתה מביא אחד כזה? לא רק זה, הוא גם אומר בסרטונים שלו שתכלית חייו זה לפרסם את שמו של ג'יי סי פני בכל העולם. אתם יודעים מי זה ג'יי סי פני? יושקה. יושקה, באנגלית זה... כן. הנאצי, המיסיונר הנוצרי, אומר שתכלית חייו היא לפרסם את שמו של יושקה. שמעת על יושקה? יושקה זה האליל של הנצרות. תפקידו לפרסם את יושקה בכל העולם, בשביל זה הוא חי. אתה יכול לתת לאדם כזה להיכנס לבית כנסת? לא, נוצרי, מיסיונר נוצרי. והוא עומד על הבמה, הוא רוצה שהוא ידבר עכשיו שעה וחצי לחברי הקהילה. שומעים? כן, חכו. עכשיו חכו. זה האפרם הזה, מזמין אותו. אותו אחד שהזמין את דוקטור רות, את הרבנית רות. הוא מוחזק ליהודי. אמא שלו יהודיה, מה אני אגיד לך? אולי לא. אולי לא. אתה יודע מה, דרך אגב, אני אגיד לך משהו. מי יותר גרוע, הרשעים שבגויים או הרשעים שבישראל? הרשעים של ישראל הרבה יותר מסוכנים לעולם. כל הרוע בעולם בא מהם. כל הוליווד וכל הסמים וכל הכפירה וכל האוניברסיטאות וכל האקדמיה שעושה צחוק מהתורה. הכל זה הם. הגויים אין להם הרבה כוח לרועיל ולהזיק. הכל אצלהם בצורה מצומצמת. גוי יכול להועיל לעולם, הוא יכול גם להזיק לעולם, אבל לא כמו היהודים. מי שייצב את העולם בכל הבחינות זה היהודים. הם יש להם השפעה על הכל, על הכלכלה, על הפוליטיקה, על הכל, על הלבוש, על איך שאנשים לומדים, על האקדמיה. כל האוניברסיטאות באמריקה, כל המרצים הכי גדולים הם יהודים. אם באמריקה יש 400 מיליון אנשים, ויש 5.5 מיליון יהודים לפי הסטטיסטיקה שלהם, למרות שלדעתי חצי מהם הם ודאי גויים, מבחינה הלכתית. אבל נגיד שיש 6 מיליון יהודים, בסדר? 6 מיליון מתוך 400 מיליון, זה כלום. זה 1.25%, כן? 1.5%. אז עכשיו, כמות הדוקטורים באמריקה, 50% מהם גויים, 50% מהם יהודים. זאת אומרת, שים לב, 400 מיליון גויים תרמו מספר מסוים של דוקטורים בכל ארצות הברית. השישה מיליון יהודים כנגד 400 תרמו את אותו מספר.
קנה לגבי עורכי דין ושופטים. איך לא תהיה אנטישמיות? איפה שהגוי הולך, מי שולט בו? היהודי. נכנס לרופא יהודי. אפילו בארצות ערב, הערבים אמרו לי, תגיד, אוהבים יהודים, שונאים יהודים, דבר אחד בטוח, שאם לערבי תהיה אפשרות לאיזה רופא ללכת, ליהודי או למוסלמי, כולם ילכו ליהודי. ככה היה תמיד מדורי דורות. וגם אם הערבי צריך לקנות חלל מית, בשר חלל, או גלת כשר מהיהודי, שעולה פי שתיים מהחלל, הולך ליהודי. יש לי חבר מוריס בסן דיאגו, פתח סופרמרקט בגודל של מגרש כדורגל, מכר אותו. פתח ומכר, אבל בהתחלה היה לו את זה כמה חודשים. הייתי בסן דיאגו, הזמין אותי לדרשות שם, אמר לי, בוא אני אראה לך איזה סופרמרקט פתחתי. עברנו משם, אני נכנס, אני רואה בסופרמרקט הזה יש שתי מחלקות בשר. גלת כשר ליהודים, בית יוסף, זה גלת כשר, כל הבשר הכשר, דוכן אחד ככה, בצד אחד, וחלל, ערבי מוכר את החלל. אני עומד שם איזה רבע שעה, אני רואה כל מי שנכנס לסופרמרקט הולך ליהודי, כולל הגויים. הגויים קונים מהיהודי. אני שואל אותו, תגיד, למה כולם קונים מהיהודי, מסתם זה יותר יקר ממה שהערבי מוכר? אפילו הערבים באים לקנות ממנו, למה הם לא הולכים לערבי? אומר, כן, אני גם התפלאתי בהתחלה. שאלתי אותם אפילו. אמרו לי, פה אנחנו יודעים ודאי שזה כשר. שמה, חלל, לא חלל. לא יודעים. דרך אגב, אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא בחוכמתו, הוא הרי סידר שהשוטר על עם ישראל יהיה מי? ישמעאל, זה ידוע. בכל דור ודור עומדים עלינו חלותינו, פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. אתם שאלתם את עצמכם איך זה ייתכן שבכל עיירה בעולם שהגיעו לשם יהודים ובנו קהילה יהודים, מיד מגיעים לשם בעקבותיהם מוסלמים. שאלתם את עצמכם איך זה יכול להיות? תראו, בכל עיר בעולם, יהודים באים, מקימים קהילה, לא עובר חודשיים, שלושה, חמישה, מתחילים להגיע ערבים. מוסטפה, אחמד, סעיד, מחמוד, עוברים לשם בהמוניהם. בגלל הבשר. הקדוש ברוך הוא סידר שמוחמד בדת שהוא המציא להם, יגיד להם שהם חייבים לאכול בשר כשר לשיטתם, משמע שנשחט, כמו אצל היהודים. אסור לאכול מירייה או מתקירה או ממכת חשמל, או בהמה שמתה מוות טבעי. זה נבלות, אז הערבים לא אוכלים נבלות. אז הם, אין להם תורה שבעל פה הרי, הם לא יודעים לבדוק בפנים, את הריאה, זה, מומים, אין להם את זה, אין להם תורה שבעל פה. הם רק ראו שהיהודים שוחטים, אז הם גם כן אמרו, גם אנחנו חייבים לשחוט. זהו. עכשיו, איפה הם יאכלו בשר כשר, הערבים, חלל? רק במקומות שהיהודים מוכרים, בשר שחוט. אז איפה שהם רוצים לעבור, נגיד לקנדה, הם מבררים, איפה היהודים גרים? אומרים להם בטורונטו, איפה? טורניל. באים לשם בהמוניהם. פעם בונים מסגד, 1,000 משפחות ערביות תוך שנה מגיעות. למה? כי יש בשר כשר פה ופה ופה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא סידר, שימו לב, בגלל פסוק אחד בקוראן, סידר שיהיה לנו שומרי ראש בכל מקום. בגלל שאם למשל מוחמד לא היה כותב שהם צריכים בשר שחוט, שמה שהם רוצים הם יכולים לאכול, אז הם לא היו באים איפה שהיהודים גרים. אבל השם זה, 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 זה נגד מה שהשם רוצה. השם רוצה שהם יהיו לידינו ונרעד מהם. כי הפחד זה המניע הכי יעיל לחזור בתשובה. למרות כל מיני דרשנים שאומרים אחרת, שלא יבלבלו את המוח. אין דבר שמחזק ומעורר את הבן אדם להשתנות יותר מפחד ולחץ. כל שאר הדברים זה בלוף אחד גדול. אני אומר לכם את זה מ-26 שנה ניסיון. אין חכם אלא כבעל ניסיון. רק כשאדם מבין מה המחיר שהוא ישלם על אורח חייו, אז הוא מוכן להשתנות. כל עוד אומרים לו, אתה צדיק, השם אוהב אותך, אין לך מה לדאוג, השם אוהב את כל היהודים, כל ישראל צדיקים, כולם יש להם עולם הבא, מספיק שאתה מניח תפילין, אתה כבר צדיק. אחד כזה לא רק שלא יחזור בתשובה, אם היה סיכוי,
אתה גרמת שהוא לעולם לא יחזור בתשובה. זאת אומרת, אותם דרשנים לא רק שלא מועילים, אלא מוודאים הריגה. וזה תפקידם בכל העולם, והם נציגים של השטן. נותנים לרשעים הכי גדולים מחמאות. למשל, ראיתי השבוע רעיון עם איזה חרדי אחד, נראה לי שהוא גר פה בארץ במאה שערים. דווקא הוא דיבר לעניין, אבל דבר אחד לא יכולתי לסבול. הוא דיבר בתוכנית של אחד הרשעים הכי גדולים בכדור הארץ. מי הם? אמנון לוי התמה, שם רשעים ירקב עפר לעיניו ולפיו. שונא השם, שונא חרדים, שונא תורה, נבל, אפיקורס, כל מה שאתה רוצה יש בו. ומה אומר לו החסיד הזה? העיקר ששנינו יהודים. כן, ממש, ככה מתחנף אליו. מה אתה מתחנף לכלב הזה? תגיד לו, אתה נבל כלב תמה. גיהנום יחלה ואתה עוד תישאר שם. זה מה שאתה, מה אתה מתחנף אליו? הוא מנסה להגן, האמנון הנבל, על המתן כהנה הזה, שר הדתות. מה אתם רוצים? הוצאתם עליו דין רודף. לא יודע מי יוציא עליו דין רודף. אתם יודעים מה זה דין רודף? דין רודף פירושו מצווה להרוג אותו. אז הוא אמר לו, מה פתאום הוציאו עליו דין רודף? מה, כל אחד יכול להוציא דין רודף? זה צריך דיינים גדולים, מגדולי הדור להוציא על מישהו כזה דין. זה לא פשוט, ובכלל, איפה ראית שמוציאים דין רודף היום על מישהו? אין כזה דבר, סתם המצאה, מישהו המציא. בקיצור, הוא ענה לו נכון לשיחה, הוא דיבר לעניין, הוא השקפה נכונה, הכל. אבל מה אתה מתחנף לנבל הזה? שכחת שכתוב ברוחות צדיקים, פרק 24, שער החנופה, שמי שמתחנף לרשע נופל בידיו, והוא לא מקבל פני שכינה? מה אתה מחזק את ידיו? מה אתה מתחנחן אליו? מי הוא? אני אמרתי לו ברעיון בפנים שלו, אתה רשע. אמרתי לו בפנים, בלי לעשות לו חשבון. מה? מה מתחנף אליו? אז אתם יודעים, הוא כתב בתוכנית שלו, הוא הזמין שלושה רבנים. אחד בדרן, השני נחמד, והזועף. אני הזועף. ככה הוא שם בכותרת. הנחמד, הבדרן והזועף. כן. תראו, אני אגיד לכם דבר אחד. אם דרשן או רב, כולם אוהבים אותו. אין לו אף אויב, בטוח שהוא לא מהצד הנכון. ודאי שהוא לא מצד של השם, ודאי הוא מהסתרה אחת. ודאי. כי לא יכול להיות שכל ההומואים אוהבים אותו. מה? הם אף פעם לא שמעו שהוא אומר שזה סקילה וקראת וזה, ושזה תועבה. איך הם יאהבו אחד כזה? אם אתה בא לאחד כזה, אתה אומר לו, אתה יודע, כתוב עליך ככה וככה בתורה. הוא יאהב אותך או ישנא אותך? ישנא אותך, זה ודאי. אז אם לא הוא, אז החבר שלו ישנא אותך. הרוב ישנא אותך. בודדים הם אנשי אמת שאומרים, אתה צודק, אני באמת תועבה. כמה כאלה יש שבאים אומרים, אתה צודק, אני רשע. אתה צודק, אני חוטא. אתה צודק, אני מחטיא. אתה צודק, אני נבל. כמה כאלה יש? רוב האנשים, איך שאתה אומר להם, מי הם? מוכנים לשחוט אותך. מוסרים נפש לגמור אותך, לסתום לך את הפה, להפגין נגדך. הם לא יכולים לשמוע את האמת. אז ברגע שכולם אוהבים אותו, משמע הוא לא מוכיח אף אחד. והוא לא מאיר לאף אחד, והוא לא אומר את האמת, ולכן כולם נחמד ונעים, ואומר להם, אתם צדיקים, השם אוהב אתכם, והם כולם, זה נקרא באנגלית, comfortably numb. מה זה? איך אומרים את זה בעברית? בואו נשמע לזה ביטוי. נעם זה רדום, comfortably זה בנוחיות. תנו לי איזה ביטוי בעברית. רדומים בסבבה. זה מה שזה נקרא. מנמנם בנוחות. הוא גורם להם להיכנס לתנומה באופוריה. באופוריה. למה? כי הוא אומר להם, השם אוהב אתכם, אז למה להשתנות? כל זה מחזיר אותי לנקודת הפתיחה של הערב הזה, שכבר שכחתם ממנו. שאלתי אתכם, מה זה אוי לנו מיום הדין ואוי לנו מיום התוכחה? מה ההבדל בין שניהם? דין אמרנו מה זה, כמו דין וחשבון. דין זה הפסק, צדיק או רשע. עשית טוב, עשית רע. מה זה תוכחה? להתמודד עם המעשים. להתמודד איתם עכשיו. עכשיו כבר מאוחר להתמודד איתם. בן אדם בבית דין של מעלה. צריכים עכשיו להחליט מה לעשות איתו. מה הוא התמודד?
אתה היה צריך להתמודד שהוא היה פה עם המעשים. לשלם אותם. לשלם. זה עשינו, אמרנו קודם, דין וחשבון. בחשבון אומרים לו כמה צריך לשלם. מה זה תוכחה? אוי לנו יום הדין, אוי לנו יום התוכחה. בדיוק. הקדוש ברוך הוא עכשיו מוכיח אותו, לא הרב. לא הבן דוד או אח שלו. עכשיו שהוא בבית דין של מעלה, שהקדוש ברוך הוא גוזר עליו גזרה, אם הוא השם או זכאי, אם הוא השם, הקדוש ברוך הוא מוכיח אותו על מעשיו, איך לא התביישת? מה, אני יותר גרוע בעיניך מכלב? ואז בושה שם עם קילר, היא נוראית. כי אם אדם מבייש אותך פה בעולם הזה, אתה מוכן לתת מיליונים כזה שלא יתפרסם, הבושה הזאת. אבל אם עכשיו אתה עומד בפני הקדוש ברוך הוא בעולם האמת, אין יותר אגו, אין יותר יצר הרע עכשיו, זהו, יצאת מהגוף. אתה עומד עכשיו בעולם האמת, התברר לך שכל מה ששמעת מהחרדים היה אמת. יש דין ויש דיין ואתה הולך לשלם ביוקר עכשיו. נגמר, הבלוף נגמר, ההצגה נגמרה, הווילונות ירדו, המסך ירד. עכשיו אתה עומד בפני התוצאות של מעשיך. ועכשיו הקדוש ברוך הוא מדבר איתך ומוכיח אותך ורואים על המסך את כל מה שעשית. אתה משתגע, אתה מת מהבושה. חז"ל אומרים שהבושה זה העונש הכי כואב בעולם הבא. זה עיקר העונש. אחרי זה יש את המשרפות וכל מה שצריך, אבל כן, מה שצריך. חייבים את המשרפות כדי ללבן את הנשמה. הקדוש ברוך הוא אומר, בגיהנום הנשמות מתלבנות. יש שישה מדורים עליוניים, ויש את המדור השביעי שהוא התחתון מכולם, שנקרא תחתית הארץ. וכתוב, כתוב בזוהר, תראו את זה בראשית חוכמה, ראשית חוכמה, חלק א', מסכת גיהנום, שם המתוארים שבעה מדורי גיהנום. והוא אומר, ויש מקום התחתון ביותר, שזה המדור השביעי, שנקרא תחתית הארץ, ששם יורדת הזוהמה של כל הנשמות שהתלבנו בשישה מדורים עליונים ויצאו משם. כל הזוהמה של מדור ראשון, שני, שלישי, רביעי, הוא נותן הכל שמות, שמות המלאכים, איך זה נראה המקום, כמה משרפות יש שם, איזה צבע האש, שמות המלאכים, הכל מתואר שם. הכל. זה נורא והיום, שלומד את זה פעם אחת, קבל הלם. ראשית חוכמה, מקובל האלוקי רבי אליהו דוידש, חי בצפת לפני 450 שנה. והמדור השביעי, תחתית הארץ, כל הזוהמה שיצאה מהנשמות של כל הרשעים בשישה מדורים העליונים, שוקעת בתחתית. זה המקום הכי גרוע. וכתוב שם שמי שנכנס לשם, אינו יוצא משם לעולם. אינו יוצא משם לעולם. נורא והיום, מה זה לעולם? לנצח. פעם שלח לי איזה מישהו אימייל, אני מאוד מקווה שהוא צודק. שאלה טובה באמת הוא שאל. הרבה אנשים שולחים לי אימיילים, שאלות כלליות, וגם שאלות על דברים שדיברתי בדרשות. אז הוא שלח לי, הוא אומר לי, אתה אמרת באחד הדרשות, שמי שנכנס למדור השביעי תחתית הארץ, אינו יוצא משם לעולם, ככה כתוב בספר ראשית חוכמה, מהזוהר וכו'. אבל אולי לעולם, זה כמו שכתוב שעבד כנעני למשל, כתוב שאסור שחרר אותו. אם הוא בא ומחר את עצמו, נגיד העבד הזה, כתוב ועבדו לעולם. נכון? או כן. או למשל שהאדמה נמכרת, כביכול, אז זה רק עד היובל. אז אתה רואה שיש כזה מציאות שלעולם לא הכוונה לנצח באמת. אז אני עניתי לו, מה אתם הייתם עונים לו? קודם כל השאלה טובה, אתם מסכימים? אולי לעולם זה רק 1,000 שנה, אולי זה 5,000 שנה, אנחנו לא יודעים. אבל מה הייתם אתם עונים לו? הלוואי שזה ככה. כתוב בתורה פסוק, להיטיב לך ולבניך עד עולם. להטיב לך ולבניך עד עולם. יש מציאות כזאת שיהיה טוב נצחי. יש גם רע נצחי.
עונש נצחי, יש כזה דבר. אז אני עניתי לו, הלוואי שאתה צודק, ובאמת על העולם הזה זה קצוב. אבל האם אתה מוכן לקחת את הסיכון וללמד אנשים שעל העולם הזה זה רק זמני? אפשר לקחת כזה סיכון? מי היה מוכן להסתכן? אז כיוון שיש ספק דאורייתא, הולכים לחומרה. זה, או, לעולם זה או לנצח נצחים, או לכך וכך מאות שנים, נכון? אין שם הזמן, אבל איך נתוק? יש שם הזמן. הוא לא במונחים כמו הזמן פה, אבל יש שם ודאי את אותו זמן כמו פה, זה הכל הדמיה. העולם הבא זה הדמיה רוחנית. אני אסביר לכם אחת לתמיד שתבינו. אתה אומר שאתה רואה חלום בתשע שניות, זה עוד מראה ככה. בדיוק, ככה זה הולך. אתה הולך לישון עכשיו, יש לך חלום תשע שניות. אתה מתעורר בבעלה, צועק, בוכה, אשתך מרגיעה אותך, ועכשיו אתה אומר לה, את לא מאמינה איזה נייטמר היה לי. איזה חלום נורא, והוא מתחיל לתאר עכשיו שישה חודשים של איסורים שעבר עליו. נפלתי בלב ים, שלושה ימים, קרישים מסביבי, הקריש נשך לי את הרגל, אחר כך באיזו אונייה הרימו אותי, העירו אותי, כבר הייתי מעולף, בסוף התברר שזה מחבלים מהחיזבאללה, והם הבינו שאני יהודי, לקחו אותי ללבנון, שמו אותי שם מתחת לאדמה, מכות חשמל, ביתות, כל היום, עינויים. אז אשתו אומרת לו, משה דחילק, מה אתה, יש לך דמיון פרוע אתה. אתה נכנסת לישון 12:00, חצות. התעוררת 12:03 דקות. תסביר בבקשה. עוד רק התחלת את הנחירה הראשונה, קפצת בבעלה. איך בשלוש דקות נכנסו שישה חודשים? הרי אצלך שישה חודשים הם מוחשיים. שיחות, עניתי, אמרתי, הערבי ענה לי, עד שהגענו ללבנון לקח שבועיים בלב ים, שלושה ימים הייתי מקרישים, מהבוקר עד הלילה. זה כל זה נכנס בשלוש דקות. איך שלוש דקות הכילו בתוכם שישה חודשים? התשובה היא, מי עובר את החלום, הגוף או הנשמה? הנשמה. הגוף חייב לעבור את הזמן בעולם החומר איפה שהוא נמצא, כי הוא חומר. אז פה הזמן נקבע לפי התנועה של הכוכבים. סיבוב כדור הארץ, תנועת כדור הארץ, תנועת הירח, השמש. שם הזמן מהר יותר? שם הזמן הוא מה שהשם רוצה שתרגיש. זהו זה. אתה נפטר, מגיע לבית דין של מעלה, הוא עושה לך משפט שנה בשמיים. למה? מה הבעיה בשביל השם תוך שנייה לגמור את המשפט? ברא את כל העולם בפחות משנייה. בעיה לדון את אדון פלוני כמישנקין בפחות משנייה? זה לא בעיה, נכון? אלא מה? אדם מבין זמן לפי העולם הזה. כי הוא מבין מה זה שעה, מה זה יום, 24 שעות, שבוע, חודש, שנה. זה מוחשי אצלו כמו שהוא התחנך פה. לכן מראים לו עכשיו את כל מה שקורה בתקופה של שנה. כמה זה באמת היה במציאות? אפילו לא שנייה. אבל כמה האדם הרגיש? כמו בחלום. הוא הרגיש שישה חודשים, הוא הרגיש שנה בחלום, אבל באמת זה היה שנייה. עכשיו, אותו דבר זה הגן עדן והגיהנום. אם עכשיו השם מחליט לשלוח את האדם ל-500 שנה בגיהנום, מה, באמת יש שם אש שתשרוף אותו? הרי הגוף הוא בקבר. איך אפשר לשרוף אנרגיה אלוקית? הנשמה זה רוח. אפשר לשרוח, הנה לפיד עכשיו, יש פה איזו נשמה מרחפת בחדר, בואו ננסה לשרוף אותה. אולי זה פה, אולי זה פה, נגיד שנגעת בה. קרה לה משהו? שום דבר. אני יש לי בדרשה שלי חיים אחר המוות, תמונות רוחניות שאנשים צילמו בכל רחבי העולם, זה עוד הרבה לפני שהיה פוטושאפ. היום זה לא חוכמה, אפשר להרכיב הכל. תמונות משנות ה-80, שנות ה-70. בתמונות האלה אנשים הצטלמו בכל רחבי העולם, ושפיתחו את התמונות, פתאום ראו עוד נשמות בחלל החדר. זה קורה הרבה. ראיתי בתמונה שראו, כן. ואז באחד המקומות ראו בניין שנשרף, וראו בתמונות שצילמו שם אישה בתוך האש. יש אש, כל הבניין בוער באש, ובתוך האש יש דמות של אישה בפנים, והיא לא נשרפת. היא ככה, בתוך האש. התחילו לשאול בעיר שם אם מישהו מזהה את האישה הזאת. בסוף בא אחד ואמר, כן, זאת האישה שהורשעה בהצתה של בניינים. היא הציתה, אני חושב, 9 בניינים, ובסוף היא
מתה האישה הזאת, ועכשיו מה רואים אותה? היא בתוך האש, כנראה שזה מה שהשם גזר עליה, להיות ככה בתוך המקומות האלה שמוצטים, לא יודע בדיוק איך להסביר את זה, אבל עצם הנקודה היא שמציאות שהנשמה הייתה בתוך האש והיא לא נשרפת, והיא ככה בתוך התמונה, רואים אותה כרגיל וזה. אני פעם הייתי בפלורידה, נתתי בדרשה חיים אחר המוות בבית גדול של איזה ישראלי אחד, אמריקאי בעצם זה היה, אמריקאי, ובסוף הדרשה, אחרי שהוא ראה את התמונות האלה, הוא השתגע, אומר לי, בוא, אני חייב להראות לך משהו. הכניס אותי לחדר שינה שלו, כנראה זה חשוב, הבעל הבית, הכניס אותי לחדר שינה שלו, היה לו מחשב גדול שם, אומר לי, בוא, אני רוצה להראות לך תמונות. פותח את התמונות, אני רואה אותו, יושב בעמדת הנהג, יש לו מיני-ון כזאת גדולה, הבן שלו יושב לידו, והם צילמו תמונה. ומאחורה, במושב האחורי, אני רואה אישה זקנה, רואה את הפנים שלה, את הקמטים, את העיניים, צבע חום האישונים, שיער, הכל. עכשיו, זה נראה תמונה לגיטימית לחלוטין, שלושה אנשים תוך האוטו. אומר לי, אתה רואה את האישה הזו? אני אומר, זה אימא של אשתי. אני אומר לו, כן, הוא אומר לי, היא נפטרה לפני 7 שנים מהתמונה הזאת. 7 שנים היא כבר הייתה מתה. ותראה, אני צילמתי את עצמי ואת הבן שלי, והיא הייתה בתוך האוטו, הנשמה שלה. אחרי הבבית היא לא עוזקת אותו, אה? וואי, אלא אמרו לנו, תעשה לה משהו, אני פה, תיזהר. וואי, וואי, וואי. אתם גיבורים שהאישה שלכם לא פה. כשהיא הייתה פה, נראה אם הייתם אומרים את זה. בקיצור, אתם יודעים, זה מזכיר לי, שואלים, למה האדם הראשון חי כאלה חיים ארוכים? 930 שנה, וזה עוד אחרי שתרם 70 שנה לדוד המלך. לא היה לוחמה. יפה. לא היה לוחמה שתשתה לו את הדם. אז הוא ככה חי טוב. בקיצור, רבותיי, אז התוכחה בשמיים היא נוראית, והאדם מת מבושה שם, והקדוש ברוך הוא גוזר כך וכך שנים, הוא יהיה בגיהנום, במדור כך וכך. וזה בדיוק מה שהוא מרגיש. בהדמיה, כמו טייס בסימולטור, הוא יושב בחדר והוא מרגיש שהוא טס ב-F-16, ויש עליו G, והוא יוצא מזיע ומתעלף. אני ראיתי אותם, את הטייסים, איך הם יוצאים מהסימולטור. בקושי עומדים על הרגליים, יושבים ככה על הכיסא, נחים איזה 10 דקות. מה קרה? ישבת פה בחדר. בחדר, החדר קצת זז, נו, ויש קצת כל מיני תמונות רצות. לא רק זה, אתם ראיתם פעם בגני התערוכה היה 180 מעלות, רכבת הרים, על הקיר. אני פעם אחת הלכתי לשם. עכשיו אני עומד, כולם עומדים, זה מקום חצי עגול כזה, וזה תלת ממדי. ועכשיו אתה מרגיש שאתה על בתוך רכבת הרים, ואתה עולה, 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 ואתה סתם עומד על הרצפה עכשיו. אתה עומד בחדר. אבל זה נראה כזה אמיתי, אתה עולה, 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 ואז אתה מגיע לקצה, זה עומד עכשיו להתהפך, ואתה רואה איזה 100 קומות, עכשיו אתה עומד ליפול. ואתה מתחיל לשמוע צריכות. עכשיו, אני לא היה לי אומץ שנייה להסתכל אפילו. הורדתי ככה את הראש. אבל אני מסתכל על כל האנשים. אז כולם ככה. כל האנשים באולם, כולם עושים עם הראש ככה. אחר כך כולם עושים ככה. אמיתי לחלוטין. הם מרגישים עכשיו התקף לב. ושם יש שלט. מי שיש לו לב חלש, אסור לו להיכנס. אנשים מקבלים התקף לב. אף על פי שהם עומדים בחדר בלא תנועה. מי יכול לקבל התקף בלעמוד פה עכשיו להסתכל על הקיר? אז אתה רואה שזה הדמיה, והנשמה מרגישה את זה. דרך אגב, אני רוצה לסיים, אם כבר דיברנו על הנושא הזה, בעניין שהוא קשור. שאלתם את עצמכם, איך כל כך הרבה אנשים היום בעולם יש להם התקפי חרדה? פאניק אטאק, יש כל מיני ביטויים. אנגזייטי אטאק, פאניק אטאק. כל בן אדם שני בארץ ובעולם בא לי בדרשה, כבוד הרב, תן לי ברכה, אני סובל. ממה? מחרדות. פאניק אטאק, אנגזייטי אטאק. אחד אומר לי, הידיים שלי מזיעות, לא נעים, אני בא ללחוץ לאנשים ידיים, היד שלי רטובה כל הזמן. לא יודע מה לעשות. מאיפה זה בא כל זה? שאנחנו היינו ילדים, למישהו היה פאניק אטאק? לפני 40 שנה היה כזה דבר פאניק אטאק? אני לא שמעתי על מקרה אחד כזה. אתם יודעים מה זה פאניק אטאק? בן אדם מרגיש שהוא מקבל התקף לב. לחץ אטומי. קשרים, 911, אמבולנס, וואו, פרטות בית חולים.
עושים לו בדיקות, בטוחים שהוא קיבל התקף לב. והגוף בסדר גמור. הדופק עולה ל-100, במקום 50 עולה ל-100, לחץ דם יורד. התקפות חרדה. יש אנשים מסכנים, חודשים לא ישנים, לא יכולים להירדם. לחץ נפשי. יש כאלה בעיות בעיכול, בקיבה, לא מתפקדים, אין להם יציאות, לא יכולים לאכול, כל הזמן כאב בטן, כל הזמן כאב שרירים. שאלתם את עצמכם, מאיפה זה בא הדבר הזה? מה זה, זה כללה שהשם הטיל על העולם, בדור הזה, לפני הסוף? מה שכתוב במסכת סוטה, שם כתוב שירחת עם האסו, חוכמת סופרים תשרח, היוקר יאמיר, פני הדור כפני הכלב, קלה קמה בחמתה, בן קם באביב, כל זה קרה בדור הזה, לא קרה בדורות הקודמים. בדור הזה שונאים חרדים, שונאים רבנים, חוכמת התורה כבר היא כלום בעיני החילונים. זה קרה לצערנו הרב, זה נבואה שהגמרא נתנה לפני 2000 שנה, מי יכל לחלום כזה דבר. אבל לא ראיתי שכתוב שכולם יהיו, נכון שכתוב בפרשת בחוקותיי והשלחתי עליכם בעלה, זה כתוב. אני אכניס אתכם למצב של בעלה. זאת אומרת, אתה תלך ברחוב ואתה תחיה בפחד שהנה הערבי בא לתקור אותי. כל הזמן אתה בפחד, ואנחנו רואים שאנשים בבעלה. הקדוש ברוך הוא כותב, הפקדתי עליכם בעלה, אבל באמת לא כתוב בגמרא או בזוהר למיטב ידיעתי, לא שאני מכיר את הכל, אבל לא ראיתי אף פעם, גם לא שמעתי מאף אחד, שכתוב שלפני ביאת משיח כולם יהיו בחרדות. זה לא ראיתי. אבל אנחנו רואים שכמעט זה ככה, כמעט כל העולם בחרדות היום. אז השאלה היא למה, מה גרם לזה? אז אני אגיד לכם את התשובה. המוח של האדם הוא בסך הכל מכונה חומרית, כמו מחשב. מחשב מגיב לפי מה שמקישים בו. יש מחשב שהוא מריח ריח באוויר, מתחיל לצפצף, סמוק דיטקטר. איך חתיכת אלומיניום יודע לצפצף? סידרו שברגע שייכנס בו עשן הוא יצפצף, או קרבון מנוקסייד, איך קוראים לזה בעברית? זה שחונק את הבן אדם, כמו גז כזה. גז פלפל כזה. לא, יש לי את זה שמגלה עשן, הוא גם מגלה עוד משהו. זה נקרא באנגלית קרבון מנוקסייד. כמו, לא יודע איך לקרוא לזה בעברית. אולי פחמן דו-חמצני, אולי... יכול להיות, משהו שחונק את הבן אדם והוא מת. הוא לא, ולא מריחים כלום, ולא... משהו כמו גז כזה. בקיצור, אז בן אדם עכשיו, המוח שלו הוא כמו מכונה. השקש ברוך הוא תכנת את המוח. למשל, אם עכשיו הוא רואה דבר מפחיד, אז המוח נכנס למגננה. אם הוא קיבל מכה בעצם, אז המוח יודע לשלוח כאב לאותו מקום. שבן אדם מתייחס למכה, אולי יש שטף דם, אולי נוזל לו דם, אם לא היה כאבים, לא היה מערכת עצבים, בן אדם היה מת. למשל, אדם היה לו עכשיו בעיה בשורש בשן. אם לא היה כאבים, הוא היה ממשיך לאכול, עד שבום, השן הייתה מתרסקת. השורש מת. אז הכאבים, למרות שאנחנו מאוד שונאים אותם, הם בעצם מצילי חיים. כשאדם עכשיו מרגיש כאב, חום, הוא יודע משהו אצלו בסדר, אז הוא הולך, קבל אנטיביוטיקה, זה מציל את חייו. השאלה היא כזאת, המוח הוא לא תוכנת לראות 100,000 מקרי רצח ב-60 שנה. האדם רואה כל הזמן סרטי מתח ואימה ויריות וכללות, זורקים אנשים מהחלון, אני יודע מה, שורפים אנשים, קורטים ראשים, כל מילה שנייה זה כללה, אלימות, אגרופים, מכות, פיצוצים, טרור. המוח לא יודע מה מציאות ומה בלוף. הוא בשבילו זה מציאות עכשיו. ואני שבחו תכנה את המוח לפני 5,782 שנה שהעולם נברא, הקדוש ברוך הוא תכנת את המוח שיראה מצב של חרדה, הוא ייכנס למגננה, לפאניקה כביכול. תברח, תיזהר, תנוח, תירגע. עכשיו, ברגע שבן אדם מכניס את זה בהתנדבות, כל יום רואה סרטים ואלימות ומכות וכללות ואגרופים ושריפות ופיצוצים והמקרה אונס ואלימות ופריצות של אנשים בסרטים וכל מיני תועבה שמראים שם. המוח, מבחינתו, אתה חי עכשיו במקום שזה יותר גרוע מגן חיות. כמו ספארי, שכולם שם רוצחים את כולם ושוחטים את כולם.
אז ברגע שאתה מקבל כזה כמות של לחץ לתוך המוח, המוח לא יכול לעמוד בזה. הוא קורס, ואז אתה מתחיל להיכנס לרעידות, להזעות, לדופק מוגבר, עד כדי התקף לב. ושהמוח הוא מבחינתו, עכשיו אתה בשדה קרב, אבל זה לא שדה קרב של יום, זה כבר 20 שנה. עוד מקרה ועוד מקרה. זה גם הסיבה שיש כאן כל כך הרבה משכבי זכר וכל כך הרבה מתואבים, בגלל שהם עוברים שטיפת מוח מסיבית שם בסרטים האלה כל הזמן, ובכל מיני תוכניות ובבתי ספר פה. אז אנשים לאט לאט המוח שלהם מסתגל למצב החדש. הם כבר לא רואים בזה דבר נורא. מה שמכניסים למוח קובע איך נתנהג. הבנתם? לכן התורה אומרת, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. לא מדובר פה רק על זנות. כל סוגי הסטיות, מה פירוש? מה זה זנות? מה זה זונה? מה זה זנתה? סתתה. זה הפירוש המילולי. סטייה מדרך האמת. היא אישה נשואה, היא שייכת לאיש אחד, הוא נקרא בעלה, מלשון זה שבעל אותה וזה שבעל הבית שלה, שהוא קנה אותה בכסף. ממילא שהלכה עם מישהו אחר, היא סתתה מהדרך, כמו שכתוב, אישה סוטה, כן? אותו דבר גבר, גבר שהיה צריך ללכת עם אישה והלך עם איש, הוא סתה מדרך הטבע, מהחוקים שהקדוש ברוך הוא קבע בעולם. בן אדם שהלך עם בעלי חיים, סתה מדרך הטבע. כל הסוגי הסטיות, זה בעצם הכרזת מרד נגד בורא עולם. עכשיו, מאיפה בא לאנשים הסטיות האלה? הרי שאני הייתי ילד, היינו 400 תלמידים בבית ספר א' ד' גורדון. והיה אחד כזה רק. ואם הייתם רואים איזה גיהנום היה החיים שלו, הייתם מתחילים לבכות עליו. אתם יודעים מה עבר הבן אדם הזה? 400 ילדים חילונים. אף אחד לא חרדי שם. אף אחד לא ידע תורה שם. אבל ידעו שגבר הולך עם אישה, ומי שלא הולך עם אישה, הוא חולה נפש, והוא מסוכן לציבור. וככה הגיבו כל החילונים. כי עוד לא היה שטיפת מוח שיש היום, והסובלנות, וקבלת האחר. עוד מעט גם יקבלו אנשים שאונסים ילדים. זה רק עניין של זמן, עד שפדופיליה תהיה קשרה בכל העולם. זה רק עניין של זמן, זה יכול להיות גם עוד שנה. יש כבר מדינות שלא עוצרים בן אדם שהולך עם ילדים קטנים. יש מדינות כאלה, שזה לא נגד החוק. גם בארץ יעשו את זה הסוטים השמאלנים בקרוב, לצערנו הרב. כל מה שהשם שונא הכי הרבה, הם מאוהבים בזה. וזה מה שקורה, רבותיי. הם שוטפים לאנשים את המוח. באים אליי צעירים וצעירות, לא יודע מה אני מבולבל. אני צריך לשכנע אותו שהוא נורמלי. שזה בסדר, שזה מותר לאהוב אישה. הוא כבר לא מבין מכל מה שהוא עובר. אתם מבינים מה קורה פה? אז מה שאתה מכניס למוח, זה יוצר את מי שאתה. ילד שההורים שלו כל היום אמרו לו, אתה אפס, והרביצו לו ודיכו אותו. בטח, הוא יכול לצאת רוצח שכיר, אין פה שאלה בכלל. אתם יודעים, הרוצחים השכירים, לא שכירים, סיריאל קילר, סדרתיים, לא שכירים. רוצחים סדרתיים, שהם רוצחים נגיד כל כמה זמן מישהו או מישהי. אתם שמתם להם, לא סתם הורגים בן אדם שהם כועסים עליו. זה לא אחד שעכשיו הולך מחסל חשבונות עם כל מי שפגע בו. זה לא נקרא חולה נפש, זה סתם רוצח מתואב. אבל הרוצחים הסחירים, הסדרתיים, הם הולכים רק על מישהו שבתת מודע הם פוחדים ממנו. למשל, הוא רוצח רק נשים בלונדיניות בגיל 25. רזות או שמנות, תלוי מי הייתה אמא שלו, בזמן שהיא פגעה בו והשפילה אותו. זה עשה לו צלקת בנפש. אחר כך יום אחד קורה איזה משהו לאמא הזאת, זה מדליק את לו פתאום את הטריגר. 20 שנה עבר מאז. 20 שנה הוא היה בסדר, חי, הכל כרגיל. פתאום שמע שאמא שלו מתה בבית חולים או במאסר, לא יודע מה. או שפתאום היא התחתנה, זה גורם לצלקת הזאת, בום, להתעורר, חוזר וניעור, זה נקרא בלשון ההלכה. פתאום נדלק אצלו משהו, והוא מתחיל לרצוח נשים שנראות בדיוק כמו שאימא שלו הייתה בזמן שהיא השפילה אותו. אתה לא רואה שיש כאן עניינים נפשיים? והוא לא, אם עכשיו יבוא מישהו להגן עליה, על האישה הזאת, הוא לא יהרוג אותו.
אין לו שום עניין להרוג אותו, הוא לא מטבעו רוצח. הוא פשוט, יש לו שריטה בתוך המחשב, בתוך הנפש. וזה הרבה אנשים נהיה להם. יש נשים שהן באות אחרי השיעור לדבר עם הרב, מה הן אומרות? לא, אני לא רוצה להתחתן. למה? לא, לא, אני, זה לא בשבילי. למה? בסוף אתה מוציא את זה ממנה. יש לה פחד פסיכולוגי מגברים. אתה שואל אותה למה, לפעמים היא יודעת למה, לפעמים היא לא יודעת למה. לפעמים היא אומרת, עברתי משהו בילדותי וזה וככה, צריכה טיפול פסיכולוגי, היא לא מקבלת, אז היא לא רוצה שום עניין עם גברים, בנפש שלה היא פוחדת, סולדת. לפעמים היא לא יודעת, אומרת, אני באמת לא יודעת. אתה אומר, מה, את מאלה שאוהבים את אותו מין? לא, גם זה לא. אז מה את? אני לא יודעת, לא יודעת להסביר את זה. למה? כנראה שהייתה בת שלוש, איזה סוטה, איזה שכן, איזה דוד, עשה לה מעשי. עכשיו היא הייתה ילדה קטנה, היא לא זוכרת את זה במודע, היא לא זוכרת את זה, אבל זה בתוך התת מודע. איך מרפאים אחת כזאת? שולחים אותה לטיפול בהיפנוזה. אבל זה יכול לקחת הרבה הרבה זמן, כי צריך לעבור יום, יום, שעה, שעה. תגידי לנו מה עובר עלייך עכשיו, אוגוסט 2012, יום ראשון, שעה 14:00. איפה את? אני פה. טוב, זה לא זה. בוא נעבור אחורה לשעה 1. לא, בוא נעבור ל-12. לא, פתאום מגיעים לנקודה שהיא עכשיו נכנסת ללחץ. פאניקה. זה, הדוד שלי פה וזה, והוא רודף אחריי ואני מתחבט בחדר. ואם אתה מדבר עם הנשמה שלה, אתה החזרת אותה עכשיו 20 שנה אחורה לאותו רגע שהשפיע לה על כל החיים וגרם לה להיות איך שהיא. יש איזו אישה אחת שקלה 400 קילו, על סף מוות היא הייתה. הר, לא יכלה לזוז, לא יכלה לקום מהמיטה, אי אפשר להקים אותה, צריכים כמה אנשים להרים אותה. לא היה לה כוח בשרירים להרים את הגוף. וכל הזמן אוכלת. אומרים, אבל הרגע סיימת ארוחה, איך את עוד רעבה? יש גם דברים כאלה, אל תצחקו. בקיצור, הגיעו למסקנה שלא, זה חייב להיות משהו נפשי. זה לא יכול להיות, בן אדם עכשיו התפוצץ מהארוחה והוא עוד רוצה לאכול? משהו פה נפשי. לקחו אותה לטיפול פסיכולוגי, והתחילו לעבור יום-יום, זה נקרא רגרסיה. מעבירים אותה אחורה בזמן, עד שהגיעו איתה לזמן שלפני שהיא נולדה. דוגמה, אם היא הייתה בת 30, ואנחנו עכשיו שנת 2021, אז החזירו אותה לשנת 1991, שזה היום שהיא נולדה. אז היא כבר זוחלת על השטיח כמו תינוקת. היא ילדה קטנה עכשיו, היא מוציאה קולות של תינוקת, היא בת 30. גם זוחלת עם המשטח. היא נפלה על, על, על השטיח. בקיצור, אז החזירו אותה עכשיו עוד כמה שנים אחורה. עכשיו היא בגיל מינוס 5. אז יכול להיות שאין תגובה. ככה הראש שלה למטה, משמע שהנשמה שלה לא הייתה בתוך גוף. נגיד, עכשיו אתה העברת אותה ל-91 ביום שהיא נולדה, עכשיו העברת אותה ל-86, אין תגובה. מדברים איתה, היא ככה, קפואה. מעבירים אותה עוד 5 שנים אחורה, שנת 81. מה היא? פתאום היא מדברת צרפתית עכשיו. איפה את? בתוניס, במרוקו, בצרפת, לא יודע מה. ומתחילים לדבר איתה עכשיו. מה מתברר עם האישה הזאת? שהיא הייתה על אונייה בלב ים, עם הרבה אנשים. ושהיו יוצאים לאונייה, זה היה חודשים, שייט, לא כמו היום. היום יש מנועים וזה, ורדארים. היה מסובך, הפלגות היו מסובכות. אז האונייה פגעה בקרחון או באיזה סלע, ונכנסו מים לתוך האונייה ושטפו את כל השקי אורז והשקי קמח. הרי איך הם יוצאים להפלגה? הם מביאים איתם מלא שקי קמח ומלא שקי אורז, דברים שאפשר לבשל שם עם קצת עצים ואש. ברגע שהכל התרטב, אז הכל נהרס, אז לא היה מה לאכול. אז כולם גברו למוות ברעב. אז עכשיו, בגלל שהיא מתה מטראומה, עכשיו הנשמה שלה חזרה לעולם, וכל הזמן היא אוכלת, לא בגלל שהיא רעבה, לא בגלל הטעם של האוכל, לא כמונו, כל היום מבלים בגלל שזה טעים וזה חריף וזה מתוק וזה חמוץ. לא מהסיבות האלה. זה רק מבחינה נפשית שאני עומדת למות.
היא בפאניקה, היא נשארה במצב של הפאניקה. היא רוצה לאכול את הסכין לפני ש... אז היא כל הזמן רוצה לאכול, כי היא פוחדת שעוד מעט אני אמות. שימו לב. אז איך מתקנים את זה עכשיו? איך? איך מתקנים את זה? זה כמו לתקן ספר תורה. לא, בעצם יותר נכון תפילין ומזוזות. ספר תורה אפשר לתקן בדיוק איפה שהיה טעות, בלי למחוק את כל האותיות שעברו. אבל ספר תורה, תפילין ומזוזות צריכים לכתוב כסדרן. זאת אומרת, אם עשית טעות והמשכת עוד ארבע מילים, ועכשיו פתאום קלטת שעשית טעות בשורה הקודמת, אתה צריך לגלח את הכל עד לטעות, לתקן את הטעות ואז להמשיך לכתוב. כי זה חייב להיות כסדרה, עוד ראשונה, עוד שנייה, עוד שלישית, זה חייב להיות. אם לא, אין במזוזה קדושה, היא פסולה לגמרי. גם אם היא נראית שלמה ומושלמת, אם לא כתבו אותם כסדרה, המזוזה פסולה. אז אותו דבר היא, הולכים לאותו יום שהיה בו הבעיה, מתקנים שם את הטעות, ומפה והלאה אין יותר בעיות. איך מתקנים את הטעות? לא לשכוח, אתה מדבר אל התת מודע שלה. היא עכשיו בהיפנוזה, היא רדומה. אתה מדבר אל התת מודע שלה, אתה יכול לשתול שם מה שאתה רוצה. אז אתה מתחיל להגיד לה, אל תדאגי, הנה עכשיו הגיעה האונייה, הביאו לנו שקי קמח, יש עכשיו אורז חדש, הנה עכשיו בעוד 5 דקות יהיה פה, מכינים עכשיו ארוחה גדולה, הנה עכשיו גם עוד מעט מביאים דגים, תאכלי, תאכלי, תירגעי, הנה קחי גם קצת מים, תשתי. ומחליטים לה את זה הכל בתוך הנפש, ואז מחזירים אותה למודע, היא לא יודעת כל מה היה. ומרגע זה והלאה, היא לא נוגעת באוכל, היא רגילה, הכל. תראו מה זה נשמה, רבותיי. כל מה ששמעת וראית בכל הגלגולים, הכל מוקלט אצלך בתת מודע. שזה מה שנקרא הנשמה. לא סתם התורה אומרת, לא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. ברגע שאתה רואה דברים שאסור לראות, זה הורס לך את כל החיים. זה הורס אותך, והראיה לזה, הקדוש ברוך הוא מזהיר את עם ישראל לא להסתכל על בעל פאור. בעל פאור זה היה עבודה זרה הכי מגעילה שאפשר לדמיין. אנשים באים לעשות את הצרכים שלהם על הפסל המטופש שלהם, הגויים האלה. איזה מין עבודה זרה המציאו, לך תבין. אבל הגוי עכשיו נכנס איזה איש עשיר, תנו לי להיכנס. נכנס, אכל הרבה צ'ולנט, נכנס בפנים, נתן מתנה לאליל המטומטם הזה שלו, ויצא והלך לדרכו. עכשיו אני שואל אתכם, מישהו מכם יש לו איזה תאווה ללכת לאותו מקום להשתתף בחגיגה? ברוך השם, אתם נורמליים. אז תגידו לי, השם הרי יותר חכם מכולנו, נכון? ואין אצלו טעויות. והוא מכיר את כל המצבים ואת כל האפשרויות. למה הוא היה צריך לבזבז פסוק בתורה להזהיר אותנו, בני ישראל, לא להסתכל בבעל פאור? עד רבה, אם נסתכל בזה, נקי מרוב גועל. נגיד, ברוך שלא עשה ניגוי 1,000 פעמים רצוף. ובחיים לא נרצה להתקרב לאזור שלהם בכלל. עד רבה, אם היית שואל אותי עם המוח הקטן שלי, אני הייתי אומר מצווה כל יום להסתכל בבעל פאור. תסתכל איזה טמאים ארורים הם, ותלמד איך לא להיות. וגם כן היית מונע את כל הנישואי תערובת. מי היה רוצה להתחתן עם אחת שהלכה לשם ועשתה כזה דבר? אפילו אם היא יפה. אתה היית מוכן ללכת עם אחת כזאת? היא אומרת לך, חכה, לפני שאנחנו מתרסים, אני רוצה להגיד תודה לאליל שלי. תן לי לאכול קצת שולן וזה. אתה בא לך להקים ממנה. תלכי ואל תחזירי. שערי שם גם. אז עד רבה, זה היה צריך להציל אותנו מהתבוללות. ולהגעיל אותנו מהעבודה זרה של הגויים. אז למה הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו לא להסתכל בבעל פאור? התשובה, רבותיי, יש טבע באדם, איך שהשם ברא אותה אדם, שכל דבר שאדם מסתכל אליו, עליו, אף על פי שבהתחלה זה בגועל נפש רציני, סופו שהוא יתאווה אליו. למה? אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. וברגע שאתה עושה פעולה שכרגע אתה נגעל מנה וסובל ממנה, מחר אתה סובל 1% פחות, מחרתיים אתה סובל 1% פחות, ואחר כך אתה מתרגל, ואנחנו רואים אנשים שפלים שתפסו אותם המשטרה והתגלה שהם עשו דברים נוראים ואף אחד לא מבין.
איך זה יתכן, מה זה, איך זה, איך הבן אדם הזה הגיע לכזה שפל? למה? כי זה לא היה במכה, זה עוד קצת ועוד קצת, עד שבסוף הוא אומר, גם אני חייב. אז, זה, אז התורה אומרת, שמע, אל תסתכל. אותו דבר, אדם רווק, עכשיו ילך לגן חיות, יראה זוג בהמות מזדקקים זה לזה. הוא אין לו תאווה לבהמות. אבל בגלל שהוא מסתכל על כאלה דברים, זה יגרום לו ללכת לעשות עבירות ופגם הברית. לכן אסור להסתכל. כולנו יודעים את זה על הילדים שלנו, רק הבעיה שלנו שעל עצמנו אנחנו שוכחים את זה. על הילד שלך אתה לא מסכים שהוא ילך לפה וילך לשם ויראה את זה ויראה את זה, אם אתה נורמלי, כן. לא תיתן לבן שלך אייפון פרוץ. אדם משוגע נותן לילד שלו טלפון פרוץ, אבל אדם נורמלי לא נותן לו בכלל טלפון. ואם כבר הילד הפך את העולם ולא מוותר, אז מביאים לו עם כל מיני חסימות ובודקים, תיתן לי את הקוד, אין כזה דבר, אתה לא חופשי. למה? הוא פוחד על הנשמה שלו, הוא יודע מה ראה שניים הוא יראה שם, הלך על הילד. כבר לא יוכל ללמוד יותר. לא צריכים לספר לכם מה הכוח של השטן, של היצר הרע. אז זה הנקודה. מה שאתה רואה, נכנס. העין רואה והלב חומד, אומרים חז"ל. משמע, לא סתם אומרים, עיוור אין לו עין, אין לו יצר הרע. עיוור, אין לו יצר הרע. כתוב שהקדוש ברוך הוא ייחד את שמו על יצחק בחייו. מה שהוא לא עושה אצל אף אדם אחר. הקדוש ברוך הוא לא מייחד את שמו על אף בן אדם, עד שהבן אדם הזה נפטר ודאי צדיק. אולי יפשלה. הקדוש ברוך הוא יקרא לעצמו אלוהי אברהם, וחלילה פתאום אברהם ירד מהדרך. זו בושה גדולה. אז למה על יצחק הוא קרא אלוהי יצחק בחייו? כי הוא נהיה עיוור. עכשיו שהוא נהיה עיוור, לא ייכנס לו תאוות ודברים אסורים. הוא כבר חסום. יש לו פילטר. הבנתם? אז השאלה היא, אני שואל שאלה, רגע, אני לא מבין. בן אדם עיוור, אין לו תאווה לנשים? בטח שיש לו, מה? יש לו, מה? אם יגידו לו, אתה רוצה לעשות עבירה עם אישה? אגיד לו, אני לא רואה במילא. מה פתאום, הוא עדיין ירצה לעשות. אם יגידו לו, תשמע, אתה במילא לא רואה את האוכל, את הצבעים וזה. אז תאכל לחם, מה למה? מה אכפת לכם אם אני רואה או לא? אני רוצה את הטעם. זאת אומרת, גם עיוור יש לו. עיוור לא נהנה ממוזיקה. עיוור לא נהנה מאוכל. עיוור לא נהנה מספורט, משחייה. נהנה מהרבה דברים. אז מה זה אין לו יצר הרע? יש לו פחות יצר הרע. אבל מה זה אין לו יצר הרע? גם עיוור יכול לעשות עבירות. הכוונה לא ייכנסו לו דברים חדשים שהוא לא עשה עד היום. מה שהוא כבר עשה, הוא כבר יודע, בזמן שהוא היה עם עיניים כוחות, זה לא צריך עכשיו לחדש לו, הוא כבר יודע. אפילו שהוא לא רואה עכשיו, הוא עדיין מתאבל לזה. אבל דבר שעוד הוא לא התנסה בו, כבר לא ייכנס לו לסיסטם. ואם עד עכשיו הוא היה צדיק למרות שהוא ראה את הדברים האלה ולא עשה, אין חשש שיעשה, כי עובדה שהוא היה רואה והוא לא עשה. אבל אם ייכנס לו משהו חדש, הוא אולי כן יעשה. אבל עכשיו שהוא נהיה עיוור, זאת אומרת נסגר התיבה. לא נכנסים יותר דברים חדשים. כמו שסוגרים את שדה התעופה לחולי קורונה. לא יכולים להיכנס יותר מאפריקה לארץ. למה? אחד ייכנס, כולם יקבלו. סוגרים. ברגע שסגרו לך את העיניים, סגרו לך גם את היצר הרע. יש שאלות לפני שמסיימים? בבקשה. אני שמעתי ממך משהו זה לא אני אמרתי, זה הרב מזוז, גדול הדור אמר. הרב מזוז אמר, איבדנו את הזכות לשבת בארץ הקודש. ולצערי הרב, הלוואי שהייתי יכול לחלוק עליו, לצערי הרב הוא יותר מצודק. על מה בדיוק יש לנו זכות לשבת פה? תסתכל איך אנשים מתנהגים, מצעדי תועבה, ערומים ברחובות, זוהמה, בגידות, לכלוך. סרטי תינופת, כל הרוע שבעולם נכנס לפה. תל אביב, העיר הכי טמאה ומתונפת בעולם. תראה מה זה, איזה בושה. ועכשיו גם עשו יד אחת עם האחים המוסלמים, שונאי ישראל, כדי לשחוט את כולנו. אז רואים לאט לאט שהקדוש ברוך הוא סוגר עלינו את העניבה, עוד ועוד ועוד. זה התחיל הסכם שלום עם מצרים, נתנו להם את כל סיני, כל זה.
אחר כך עם הערבים נתנו להם את כל הצד המזרחי, לאט לאט, אחר כך גוש קטיף, עכשיו גם נהיה לך בתוך המדינה, מדינה של כל הגויים בעולם באו והתקבצו פה, והיהודים הולכים ומדרדרים מדחי אל דחי. יש איזה מציאות ששבחו יגיד enough is enough, ויעיף אותנו עם ביתה מפה, זה כבר קרה בהיסטוריה. אנחנו רק, יש לנו תקווה שהוא לא יעיף אותנו מפה, בגלל שאנחנו כבר באחרית הימים והמשיח צריך להגיע כל רגע. ואם הוא עכשיו יתחיל להעיף אותנו מפה, זה תהליך שלוקח עשרות שנים. אז מה, עכשיו היא בזבז עשרות שנים, אחרי זה יצטרך לאסוף קיבוץ גלויות, עוד כמה עשרות שנים, אז כבר ייקח 100 שנה, או 50 שנה. לא כל כך מסתבר, כי אנחנו כבר 32 שנה באחרית הימים. אנחנו כבר בערב שבת. לכן יותר מסתבר שיקרה מה שהזוהר אומר. ש-15 יום לפני ביאת משיח, הקדוש ברוך הוא יטיל חושך בכל העולם, ובאותם 15 ימים הוא ינקה מהעולם את כל הרשעים שבאומות העולם ובעם ישראל. שיחזור האור, לא יהיה רשע אחד נשאר. הרי יש פסוקים על זה בנביאים, זה לא סתם הזוהר הזה, יש פסוקים שמאששים את זה בתנ"ך, שכתוב שארית ישראל, אלה שישארו אחרי ביאת משיח, שארית, מה זה שארית? מה שנשאר. שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב, כן? אז אתה רואה מפה, וגם אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה, ובא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב. בשביל מי המשיח יבוא, הגואל? אך ורק לאלה ששבו, חזרו בתשובה, לא בשביל האחרים. מה יקרה עם האחרים? הרמב״ם כותב, אלה לחיי עולם ואלה לדיראון עולם, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. אלה דבריו של הרמב״ם, גדול הפוסקים, וככה הפוסקים בשמיים. הבנת? אז מה שהרב אמר, אולי הוא רצה, לפעמים גם חז"ל, לפעמים דיברו קצת בלשון קיצונית כדי לזעזע את האנשים. גם אני משתמש בטכניקה הזאת בכל הדרשות שלי. כבר 26 שנה זה יעיל ביותר. כשאתה מדבר עם בן אדם, דברים רדודים, דברים רגועים, הוא לא מזדעזע. 20 דרשות, שום דבר לא זז. כשאתה אומר לו, מחלל שבת בעיני השם יותר גרוע מרוצח, והעונש שלו יותר גרוע משל רוצח, ולרוצח אין קראת ולמחלל שבת יש קראת, ורוצח לא משווים לגוי, ומחלל שבת נקרא כגוי גמור בגמרא ובשולחן ערוך, אז עכשיו הוא מקבל אלם. אתה יודע איך אני חזרתי בתשובה? הרב שלי אמר לי, אתה מאמין בעשרת הדיברות? אמרתי לו, כן. הוא גם הבן דודה שלי. אז אני באתי, אחרי שהתחתנתי, הלכתי אליו, אמר לי, בוא נעשה לך שבע ברכות. אפילו לא ידעתי מה זה. אמרתי, אני באמת צריך לבקר את המשפחה החרדים בירושלים. יאללה, נלך. באתי, הביאו עוגות, ממתקים, באו כל השכנים. היה דבר מאוד מעניין. כי אני לא רגיל בתור חילוני, שבאים אנשים זרים, ומזל טוב, מזל טוב. ומברכים אותי וזה, אמרתי, מה זה המקום הזה, מה זה, זה כולם פה ככה נחמדים וזה. בסוף הוא שאל אותי, תגיד, אומר לי, אתה מאמין עשרת הדיברות? אמרתי לו, כן. אומר לי, אתה יודע שלפי עשרת הדיברות אתה יותר גרוע מיאסר ערפאת? אז ערפאת היה בשיא כוחו, הנבל התמה הרוצח הזה, אתה יודע. אומר לי, אתה יותר גרוע? אמרתי, מה? אומר לי, כן, אומר לי, איזה עבירה ערפאת עושה? אמרתי לו, זה רוצח שפל, מה זה? רוצח ילדים. אומר, נכון. ואיזה עבירה אתה עושה? נסתכל עליו, אני אומר, אתה מחלל שבת. אני אומר לו, אתה משווה מחלל שבת לרוצח? כאילו, מה, השתגעת? אומר לי, אני לא משווה כלום. ככה בורא עולם אמר. זה שאמר שאסור לרצוח, ואמר אסור לחלל שבת, נתן למחלל שבת עונש הרבה יותר גרוע מרוצח, והוא נחשב כגוי. למחלל שבת, מה שכן, הוא לא נתן לרוצח כזה עונש. העונש של רוצח פחות, והוא נחשב יהודי עדיין. אז מה עניתי לו ברוב טיפשותי, כמו כל המטומטמים האחרים? מה עניתי לו? אז אני לא מאמין בעשרת הדיברות. איך אומרים? יאללה, שלום עלייך נפשי. תכחיש שיש סכנה, אין סכנה. כמו בת יענה, תוקע את הראש בחול, אין סכנה. מה אין סכנה? באים, תופסים אותו, שוחטים אותו. אז ככה עניתי לו, אומר לי, מאמין או לא מאמין, זה לא משנה את המציאות. לך לסמינר, תברר. יוכיחו לך שהתורה עם בורא עולם. ואז תבין מה אתה, איפה תגמור. זהו, שיחה כזאת, כל השיחה הזאת הייתה שעה, שעה ורבע.
ואני בכלל לא היה לי שום תוכניות לשנות את אורח חיי. הייתי איש עסקים צעיר בניו יורק, היה לי מכונית יוקרתית, דירה בקומה 19 על המים במנהטן, חי את החיים שכל ישראלי חלם בחלומות לחלום, ופתאום זה בא, נותן לי את הפצצה הזו, אומר לי, חביבי, אם אתה לא תחזור את תשובה, אתה תגמור. אז הדברים שלו לא נתנו לי מנוחה. תמיד אמרתי, יו, אם הוא צודק, הוא גם אמר לי את זה, אומר לי, תשמע, בוא נחשוב רגע מה יקרה אם אתה צודק ומה יקרה אם אני צודק. אומר, אם אתה צודק והתורה היא לא מבורא עולם, ואין דין ואין דיין ולא צריך לשמור מצוות, אני נהנה בחיי, אני לומד תורה, יש לי תלמידים, ילדים טובים, אישה, בית, תענוג, נהנה מכל רגע. תגיד לי עכשיו, לוותר על זה? אני לא מוותר על זה גם אם אין עולם הבא. אתה נהנה שם באמריקה עם כל העניינים שלך וזה, אז שנינו נמות, שנינו נהפכנו לחול, אנחנו תקו. אתה נהנית בחייך ואני נהניתי בחיי. אבל אם אני צודק ויש תורה ויש אמת ויש דין ויש שכר ועונש, לפי הספר הזה אני נהנה לנצח נצחים ביום שאני עוזב את העולם, ואתה תסבול לנצח נצחים. לא שווה לך לבדוק? תגיד לי אתה. אחרי משפט כזה, בן אדם יכול לחזור לסדר היום? אם בן אדם חוזר לסדר היום אחרי משפט כזה, אז זה כבר שוטה גמור. אדם נורמלי, הולך לבדוק. וואו, אני חשבתי לעצמי, וואו, מה אם הוא צודק? אם הוא צודק, אני אבוד. אבל תתפלא, הוא אמר לי, תבוא אלינו לשבת. אמרתי לו, זה השבת האחרונה שלי פה בארץ, אני צריך להיות עם המשפחה. אבל שבת אחרי שאני אחזור לניו יורק, אני אשמור. אומר לי, עד אז אתה לא תזכור כלום מהשיחה הזאת. אומר לי, אני אומר לו, לא, לא, אני נתתי לך מילה וזה. אז הוא אמר לי, אז אתה בטוח שאתה לא רוצה לבוא השבת הזו? אמרתי, אני לא יכול, ההורים שלי פגעו וזה. אחרי זה באמת עברו כבר 10 ימים. הגעתי חזרה לניו יורק. יום שישי בבוקר אשתי הזכירה לי, אני לגמרי שכחתי את השיחה הזאת, תראה מה זה יצר הרע. חזרתי לעולם הבלוף שלי בניו יורק ולזה. אשתי אומרת לי, תגיד, לא הבטחת לבן דונלד שלך שאנחנו נשמור השבת? פתאום נפל עליי כרעם ביום בהיר. אמרתי, וואו, כן. מזל שלי הוא שאני הייתי בן אדם שיש לו מילה. זאת אומרת, אם אני אומר מילה, קשה לי לא לעשות אותה. ברגע שהזכירה לי את זה, אמרתי, איך אני נתתי לו מילה? איך אני לא איש? אמרתי, טוב, מה אני אעשה? עכשיו אנחנו גרים קומה 19. כבר שאלתי אותו אז, אמר לי, תכנס למעלית, חכה שאגו ייכנס, הוא יעלה לאן שיעלה, משם תמשיך ברגל. ומה אתה רוצה? לבשל, תקנה פלטה. עכשיו אני יורד לרחובות, מחפש פלטה. הולך לחנויות של הדתיים, אני אומר להם, פלטה, הם לא יודעים מה זה. וכולם אשכנזים, מדברים יידיש. הם קוראים לזה בלך. אז אני בא, אני אומר להם, הטרי, חסידים במנהטן. בוס, בוס. בסוף משמיים הגיע איזה מרוקאי מברוקלין, נכנס, אומר, מה אתה צריך? רואה אותי ככה עם הג'ינס, עם הבלורית. אמרתי לו, אני מחפש פלטה לשבת. אמר להם, מה זה? או, מה אתה שומר שבת? איזה שמחה היה בחנות. אז אמרו לי האשכנזים, תבוא אלינו לשבת. אתה גר פה? במנהטן? אני אומר, כן, תבוא אלינו לשבת, לא צריך פלטה. אז אני אומר להם, לא, לא, וזה מה אני עכשיו חושב לעצמי, אני אבוא לאנשים זרים, זה... לא היה לי את המנטליות הזאת, לתרח וזה. אומר לי המרוקאי הזה, תזהר לא ללכת אליהם לשבת, יאכיל אותך גפילטפיש, תתעלף. תבוא אליי, אוכל מרוקאי, אתה אוהב דג מרוקאי? אתם מכירים את המרוקאי עם האש האלה? הוא כבר עשה לי את כל התפריט. איפה אתה גר? אומר לברוקלי, עזוב, אני פה עכשיו, מה ברוקלי? קיצור, אני בא, עומד ליד המעלית, קודם כל באתי לבית כנסת, היה לי מול הבית בית כנסת של אשכנזים, נכנס עם ג'ינס, ישראלי לא יודע מה זה חליפה, בא עם ג'ינס, חולצה ירוקה לבשתי, הסתכלו עליי כל האמריקאים, הדתיים, כולם קמו, קוצ'אבס, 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 איזה אהבה, יצאו מגדרה מרוב האהבה שבא אחד עם ג'ינס ככה לבית כנסת, איזה קבלת פנים, קיצור, הכל הלך. עכשיו אני מגיע למעלית, היה מעליי איזה דוקטור אמריקאי שחור, כל יום חוזר מהבית חולים בשעות האלה שהתחיל שבת,
אני מגיע מהבית כנסת, עומד ליד המעלית, הוא מופיע. איפה הוא גר? קומה 20, אני 19, עולה איתו ל-20, יורד קומה. ככה שלושה שבועות. תראה מה זה סייעתא דשמיא, שאני כבר אתפס. בשבוע הרביעי, אני חוזר מהבית כנסת, אני עומד ליד המעלית, בא איזה חסיד עם כובע פרווה, אומר לי, מה אתה עושה? אומר לו, אני מחכה למעלית. אומר, שבס. אני אומר, לא, בטח שבס, אני מחכה שיבוא גוי. אומר, מה פתאום? מי אמר לך שמותר? מזל שלא ראיתי את החסיד בשבוע הראשון. זה היה הורס את כל התוכנית. אז פה כבר היה לי כוחות הנפש, כבר ראיתי מה זה שבת. אמרתי, אתה צודק, אני הייתי 19 קומות ברגל, אחר כך בסוכות, היה לי תינוק חדש, סירים, צריך לרדת 19 קומות עם התינוק ביד אחד ועם הסירים. ואחר כך לעלות 19 קומות, ולרדת, ולעלות. אבל כבר הייתי באורות. ברגע שאתה כבר נכנס לתורה, אתה מקבל את הכוחות. אתה יורד 19 קומות, עולה ברגל ויורד, אתה באמת מקבל אורות, אין פה. אתה מקבל אורות, כן. וככה זה התחיל, אתה מבין? זה הנקודה, איך אומרים? כל ההתחלות קשות, אבל אחר כך קל יותר. ברגע שאתה מתרגל, נהיה לא קל. בעזרת השם, יהי רצון שאנחנו נזכה לעבור את התקופה הקשה הזאת, נתחזק בתורה, ביראת שמיים, לראות פני משיח במהרה בימינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצער הקדוש ברוך הוא.